שלום לאלה שהצטרפו לשידור שלנו. הפסדתם חבל על הזמן, איזה קטעים הפסדתם פה, חבל על הזמן. טוב, בקיצור, אז מה שלא יהיה, עצמו שאמרנו, כמו שאמרנו, שואלת רב שטיינמן, כבוד הרב, מה העניין בזאת חנוכה? כן, אצל החסידים עושים איזה רעש גדול, והרב מביא דג עם פירות וכולי, ואנשים קרנפים, יפה מאוד, חבל על הזמן. עושים איזה עסק גדול, אבל השאלה היא אצל הליטאים, גם לאחרונה התחילו לדבר, אז קופות צדקה, בסדר, קופות צדקה גם מביאים את הסגולה של הפריים וולוז'ין, והרב חיים בלאג'י באותו יום, אין שום בעיה, ספרדים, אשכנזים, שם אין בעיה בכלל, מביאים את כולם. זה קופות צדקה, זה הכל, אין ספרדים, אשכנזים בקופות צדקה, כל כסף, הרב דולר, זה הרב של כולם, כן? גם ספרדים, גם אשכנזים, גם חסידים, כולם מתבטלים אליו, כאף אחד דאר, אין ספק, כן? אבל מה קרה עכשיו? זו חנוכה, שעושים על ליטווק, עושים איזה עסק גדול, אז אמר להם הרב שטיינמן, דורס גבי פן. אומר, זו חנוכה, זה עניין גדול מאוד. זה היה חנוכה, אמרו לו כבוד הרב, אומר, כל השבוע, בחנוכה, אנשים הולכים באמצע היום להדליק נרות חנוכה. כן, הרב יצחק יוסף דיבר על זה בשבוע האחרון, כן, דיבר שזה לא מנהג טוב, זה בעייתי, האברכים לא לומדים, כן, הרב עובדיה כתב בחזון עובדיה, שמן הסתם המנהג שנהגו האברכים, אברכי הכולל, ללכת לביתם ולהדליק נרות חנוכה, מנהג זה יסוד הטוב ברי קודש. ולמה? הוא כותב למטה בהערה שהאברכים הולכים הביתה ולומדים, כן. בוודאי, אין שאלה, אין אשה, אברך מגיע לבעיה, רק ללמוד, כן, בוא בוא צדיק, מסכן, ארבע שעות, תן איזה מיס בסופגניה, מסכן, שום אברך, אף אברך לא אוכל שום סופגניה, בגלל זה הם כאלה רזים גם, אין, אף אחד לא נוגע בסופגניות, וגם אף אחד לא עוזר לאשתו, ולא הולכים לטייל, כן, וגם לא הולכים להורים מסיבת סווינג'ים, סופגניות וכולי, כן, אחרי חנוכה קרה ביטול תורה שבחנוכה זה יום ונורא. אמר לי פעם מישהו עזוב, אל תנסה לתקן את זה, חנוכה זה בין הזמנים דרבונון, יש בין הזמנים דאורייתא ויש בין הזמנים דרבונון, חנוכה זה בין הזמנים דרבונון, כן? זה גזרו, תקנו וכולי, זה העניין, להשכירם תורתך, זה העניין, יש עניין, כן? זה לא כנגד זה, אל תשנה את הפשט, הפשט להשכירם תורתך, זה הפשט, טוב, אבל מה שלא יהיה, אז הוא אומר, אברכים הולכים, אבל יצחק יוסף אומר, אבא, אתה מדבר על איזה אברכים? הרב הוא אמר בלוויין, אחי, שיהיה בריא, לפני 950 שנה, הלך לאבא, שאבא היה תינוק, הלך, אמר לו, אברכים לומדים, מי לומד, אחי, מי לומד, איפה, טיטולים, על הגן, הרב יצחק יוסף, מי לומד, שהרי טיטולים לא ינהלו, אבל אדם נכנס לבית, חבל על הזמן. אני פעם שמעתי בשם איזה רב אחד שאמר, שאדם מגיע לבית, ישים את הנעליים שלו לכיוון היציאה. כשאדם מגיע ונכנס לבית, שיכניס את הנעליים לכיוון היציאה. כי לצאת מהבית יותר קשה מיציאת מצרים. כמה זה נכון, השתבח שם לאל. כמה זה נכון, עכשיו לא יודע, יש בבית משהו מגנט כזה, אתה בבית יש את הנוחות של האדם, וכולי, תראו, יש כאלה קיים בבוקר בשעה 7, הוא יוצא לתפילה בשמונה וחצי. עכשיו לא, הוא מסתובב של עצמו. זה קושר את הנעליים על פי הקבלה, זה מסתרק על פי הניצוצות, כל הספירות, יש לו בינה, חוכמה, דעת, יש לו שם את הכל, יש את הדבר שמולד, עד שהוא נראה נער נחה, אבל לא משנה, הבן אדם עושה את כל העניינים עד שיוצא מהבית, קשה לצאת מהבית, הבית, אתה יודע, הנס קפה, בפרט מי שמתמיד ויש לו ספרים, הוא בלילה הקודם למד את הספרים, הוא בסוגיה, כן, ועכשיו הוא קם בבוקר ושותה איזה נס קפה ועושה את הברכות השחר ישר לסוגיה, ולפעמים זה יכול להימשך חצי שעה, 40 דקות, זאת אומרת, אדם נתקע בבית, בבית אדם נתקע, אז לכן הוא אמר לו, רבא, זה לא ככה, אז אם ככה זה לא ככה, אז אם ככה צריכים להמשיך ללמוד, אבל אין מה לעשות, זה מנהג ישראל שנהגו, לך עכשיו ראש כולל להגיד לאברכים שלו לא, אז אם ילמדו בעצבים עם קללות, ורחמנא ליצלן, ואחרי זה ראש כולל ייפטר, אז יהיה ביטול תורה בשביל מה, לא צריך, כן? עד אחרי, לא צריך את הקפדה של הראש כולל, ולא יחתים אותם ולא בלגן. מי שלומד, שילמד, מי שלא לומד, אז שילך. הוא סיפר שבישיבת חברון היה שטייגל אש, ופתאום הגיע איזה אחד, דופק רבי סייג, דקת עמוד חנוכה. אומר, היו הולכים, מי החוזר? אומר, לשלי שהוא רבי החוזר, זה באמת זה נכון, זה באמת נכון, עכשיו רוב הפוסקים אומרים שבימינו אפשר להדליק גם אחרי, כן, אחרי צדק כוכבים, לפי דעת מרן בסימן תרע"ב, ההדלקה היא בצדק כוכבים, לפי הגויים, אשכנזים מדליקים בשקיעה, יש מקובלים שעושים גם בשקיעה וגם בצדק כוכבים, יש גם פשטנים שככה עושים לצדק כוכבת שתי השיטות, אבל הלכה, הרמ"א כותב בכל המקומות בזה, שהדלקת נרות חנוכה, היום בעידנא שמדליקים בפנים, אין בעיה, אפשר גם אחרי הזמן ואין חשד וכולי, אז בסדר, לכתחילה לא מסכים ככה, אם אדם יסתדר לו להדליק בזמן, אבל אם עכשיו ביטול תורה, לא כדאי, אבל מה שלא יהיה, כמו שאמרנו, אין מה לעשות, רובם ככולם יוצאים להדליק בזמן, רוצים לקיים את ההידור, ורוצים עם המשפחה, סופגניות, ספר להם על דיוכוס וכולי, ואם יש בעיות בשלום בית, אז האבא מספר על האמא שאנטיוכוס, והוא מספר כן, שהוא יהודה מכבי, והיא מספרת הפוך, מה פתאום שזה, כל אחד מספר על השני, ואז יש הרבה הרבה המחשה בבית, כן, יש המחשה של הסיפור של אנטיוכוס וכולי, אבל מה שלא יהיה, מה שלא יהיה, יוצאים כולם. אבל, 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 זאת חנוכה, אף אחד לא יוצא. למה? זאת חנוכה, אין את הכדורות. אז אומר הרב שטיינמן, זה הזויס חנוכה, זה את חנוכה. זויס חנוכה, זה החנוכה. חנוכה זה לימוד התורה. אתה הולך לבטל תורה בחנוכה, זה לא חנוכה. יום השמיני אין עוד חנוכה, אז גם חנוכה, ורק תרן, זויס חנוכה. זה חנוכה אמיתי, זה לגמרי עושה הרב שטיינמן. זה נפלא ובתוק מידה. עכשיו, באמת, באמת להביא התורה בימים האלה זה קודש קודשים וכולי, ראיתי פעם. פעם, מי זה היה? מי זה היה? מי זה היה? מרבה פעם משלן. הוא תפס איזה אחד, אמר לו, תגיד לי, מה עשיתם על אחד הכדורות?
אז הוא אומר לך, תשימו גדר, אומר לו, ואחרי זה, אומר, סווינץ', ואחרי זה, אומר, מה שיש בו קרח, חי, צומח, ארץ עיר, אתה יודע, שכאלה פותחים את הקרח, חי, צומח, מה שיש בו קרח, הוא תוקף, עם הידית. טוב, אמר לו, אבל ללמוד תורה, למדת ליד הנרות, אמר לו, לא! אמר לו, לא למדת, טיפש, שוטה! אמר לו, בסדר, אני טיפש ושוטה, מה העניין ליד הנרות דווקא? אמר לו, כתוב, כי נר מצווה בתורה אור. הנה, זה, למה התבלבלתי עם רב אהרון מקרלין? כי פעם אחת, רב אהרון מקרלין הגיע לזה יהודי אחד שבחר לו, הגיע אליו יהודי שבחר לו, אמר לרב, אני לומד ולומד ולומד, וכבוד הרב, אני רוצה ללמוד, רוצה תורה. אמר לו, אתה לומד אחרי התפילה? אמר לו, לא. אמר לו, אתה רוצה? אומר, זה משל מה הדבר דובר, אדם שהזמין כרטיס הגרלה והוא לא בא לקחת אותו. אדם זכה בהגרלה, אומר, אתה מתפלל, תן בי, אבינו אב רחמן, אמרכם רחם נעלינו, תן בליבנו בינה להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד ולמד, אתה מתפלל. ואתה לא, ואחרי התפילה לוקח את התפילין כבר, אתה יודע, לוקח את התפילין כבר בתפילה לדוד, הוא כבר, אתה יודע, המלך יענינו במקום, הוא בא לאדוני, ואיך שנים קדמוניות, הולך הביתה, רגע, שנייה, רגע, ג'ונה, הוא אומר, בבא, אתה התפללת השם על תורה, ללמוד וללמד, הוא אומר, איך הוא הולך? אמרת ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות, איך הבן אדם הלך, אבל הזמן, מה קרה? הלך על ה... זה מזכיר לי את המלך, שנצרים את הדרשן, למה ערבית, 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 הוא אומר לערבית, ערבית, ערבית, לא, ערבית, אצבע. אחרי ערבית יכול לשבת בחוץ שעה לדבר, שעה וחצי. כן, ויש שם משהו שמדעת, אף אחד לא אומר לך בית שמה מכילה, מכילה ערבית, קריאה שמה למיטה או ארוחת ערב, אין. ערבית, הגיע ערבית, יאללה, קדימה, הגיע הזמן, אין סבלנות, כן. ולא שמעו אל משה מקוצר רוח, בעבודה קשה. קיצור מוריי ורבותיי, כמו שאני אומר לכם, זה סוד אדיר ורב. הוא אמר לו, ליד הנרות צריכים ללמוד, אחרי התפילה צריכים ללמוד, לדעת אם הצלחת, שב תלמד אחרי התפילה. סיפרתי לכם איזה אחד שהגיע לאיזה ציבור שם. רואה שהחבר'ה בטטות, חבל הזמן, לא לומדים ולא מתפללים כמו שצריך, וגם הידיעה שלהם בהלכה מתחת לכל ביקורת. אז אמר להם רבי ישראל, כדאי להתחיל ללמוד הלכה, ואז אמר להם, בואו רבותיי, בואו תשמעו מה זה הלכה. אדם שלומד אחרי הלכה התפילה, ללמוד הלכות אחרי התפילה, זה כמו לשתות בירה אחרי חמין. הם שמעו איזה פש פש פש. טוב, אחרי 15 שנה הוא פגש איזה אחד, אמר לו, כבוד הרב, אתה חיזקת אותי, כבוד הרב, איזה, אתה ליקוטי עצות אתה, חבל הזמן. אמר לו, מה היה? הוא אומר, אתה לפני 15 שנה אמרת שהאדם שלומד אחרי תפילה זה כמו האדם שותה בירה אחרי חמין. אומר לו, אתה לומד אחרי תפילה? אמר לו, אני שותה בירה אחרי חמין, אבל זה חבל על הזמן, כבר כן. אני קיבלתי על עצמי לשתות בירה אחרי חמין, איך חונדול. מה יעזור בירה אחרי חמין? הנקודה זה הנמשל. טוב, בקיצור, אבל בנמשל, כי בהמות נדמו, כמו שאמרנו. בקיצור, מוריי ורבותיי, צריכים להבין, להבין באמת איך מקבלים, אז נכון, לימוד תורה זה דבר ראשון, ואין ספק, כי אין אדם שבלי תורה, איך אומר רבנו רב אהרון רטה, אומר שאתם תלמדו תורה, יש לי מי לדבר בעבודת השם. שלא תלמדו תורה, אין לי מי לדבר. אם תלמדו תורה, אני יכול לדבר בעבודת השם איתכם, אבל אם אתם לא לומדים תורה, אין לי מי לדבר. תורה זה א' ב', אם אדם יש לו תורה, אפשר לדבר איתו. אדם שבלי תורה, הוא מסכן, אבל זה ודאי, זה יסוד של הכל, ואני לא רוצה עכשיו לדבר על זה, כי אני רוצה להלך של המסר של חנוכה, כן, כמובן שהמסר של חנוכה זה גם תירה. נר מצווה ותורה אור, כמו שאמרתי, אבל עדיין, עדיין, המסר שקשור לכל בחור, כל בחור ישיבה. עכשיו הייתי באשקל באשדוד, והלכתי להגיד מזל טוב לזה אחד פה בזה, ובא אליי איזה בחור שיקומה לי הרב, אני במשבר כבר כמה חודשים, אני לא מציע ללמוד, לא מציע לדלות, ואתה אמרתי לי, זה יצא, יצא. הרב הוא לא קוסם, כן? הקוסם ארץ סוס נפטר, סגרנו לזה, כן? זה צה"ל, זכר צדיק לברכה, הוא נפטר. עליו השלום נשמתו צורה בצורה, אני אסלם, אבל ברעיון הכללי. מה הרב שמע לי במשבר, תן לי יצא. אז אמרתי לו כמה מילים, כן, אבל הנקודה הכללית, צריכים באמת להבין, אדם שנמצא מסכן במשבר, אדם שבמשבר רציני ביותר, מה יעשה האדם שנמצא במשבר רציני, איך הוא יוצא מבחינת מעשיו? אז תשמעו רבותיי, את היסוד שאנחנו מקבלים כאן בימי החנוכה, את היסוד הגדול שמקבלים כאן בחנוכה, עם איזו הקדמה קצרה מהפרשה שלנו וישב, אתם יודעים, בדרך כלל, הפרשיות של וישב ומקץ, ואחר כך ויגש, הם ביחד, כל הפרשיות האלה בדרך כלל הם במכה אחת, גם השלה הקדוש, גם עשה את שלושתם ביחד, תכף נסביר למה. זה הפרשיות האלה, בדרך כלל מדברות על חנוכה, יש גמרא מסכת שבת מפורסמת, כבית, אומרת הגמרא, נר חנוכה שנכון למעלה מ-20 אמה, לא יצא ידי חובה. והבורק אין בו מים, משהו שנאמר אין בו מים, הבורק אני יודע שאין בו מים, שאין בו מים, אלא מים אין בו, אבל נחשים הגרבים יש בו, הגמרא מפורסמת. מה זה קשור? בדרך כלל מרמזים על הפרשיות, יש בזה ים וורטים, כן? אבל בדרך כלל מרמזים על הקשר של יוסף הצדיק עם חנוכה, יש קשר בין הבורק אין בו מים שיוסף הצדיק נכנס, לבין נר חנוכה שנכון למעלה מ-20 אמה, וכולי. מי שהיה בשיעור ביום שלישי, שמע בזה שתי פשטים, כן? מה זה הקשר בין הבורק אין בו מים וכולי. אחד זה על האמונה, כן? כשאדם לוקח את הנר חנוכה, שם אותו למעלה מ-20 אמה, שלא שנת בעינה, אז החיים שלו זה נחשים ועקרבים. ואחד, נקודה אחרת, שאדם צריך לשנות את מעשיו. אבל נתמקד במה שאני רוצה היום לדבר בסייעתא דשמיא. אז כמו שאמרתי, יוסף הצדיק, יש כאן מסר גדול מיוסף הצדיק שקשור לחנוכה וקשור לכל אחד מאיתנו לקבל אותו כמו שצריך. אז בואו נתחיל, יוסף הצדיק לומד,
עם אבא שלו, עם יעקב. רבותיי, לימוד תורה עם יעקב זה לא לימוד תורה זוטר, זה לימוד תורה עם גדול בישראל. אתם יודעים, כל אדם שנמצא ליד צדיק, הוא זוכה להשפעה. אתם יודעים, יש הגמרא אומרת, איך אומרת הגמרא שמה? ועדי ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך קיים לירה. אומרת הגמרא, קיים לירה וחירת שמיים מיתה זוטרתאי? מה זה קיים לירה? מה, חירת שמיים זה דבר שהוא קטן? אומרת הגמרא, אין, גבי משה מיתה זוטרתאי. זאת אומרת, לפני משה רבנו, כשהקדוש ברוך הוא מדבר עם משה רבנו, זה דבר שהוא קטן. אז כולם שואלים, מה זאת אומרת גבי משה מיתה זוטרתאי? מה זאת אומרת גבי משה? הרי התורה לא ניתנה למשה רבנו, התורה ניתנה לכל עם ישראל. נכון שלמשה רבנו חירת שמיים זה דבר קל, כן, משה רבנו וכל הצדיקים דבר קל, אבל עדיין יראת שמיים זה לכל עם ישראל, אז מה הפשט? כן, גבי משה, מי תעשו אותם דעים? מה הולך כאן? זו השאלה ששואלים רבותינו בעלי המוסר, והתשובה יפהפייה, ראיתי בעל שייך, אומר על שייך וגם על שייך, וגם ראיתי באחד מספרי החסידות מביא את זה, אני חושב על תפארת שלמה, הוא אומר, אין, גבי משה, זאת אומרת, אדם שהוא קרוב לצדיקים, נכון, אדם שהוא לא מקורב לצדיק, ואדם שאין לו איזה רב שמנחה אותו, ואדם שאין לו מורה דרך, האדם הזה הוא מסכן גדול, והאדם הזה לא יכול להצליח בעבודת השם כי לבד, איך האדם יקבל יראת שמיים? יראת שמיים זה דבר שהוא ענק, זה לא דבר זוטר, אבל גבי משה, אדם שיש לו, הוא כל הזמן גבי משה, מה זה גבי משה? הוא קרוב למשה, יש לו איזה רב שמנחה אותו, הוא מגיע אליו בשבת, לשמוע שיעורי תורה ולשמוע את השירה, ומגיע אליו בימי חול, ומתייעץ איתו בהלכה, או בהשקפה, או בהנהגה, כן, אדם שיש לו רב, גבי משה, כל רב שהוא צדיק והוא מנהיג דור, הוא מנהיג קהילה, כן, לפי העניינים, זה נקרא הצדיק של האדם. גבי משה, כן, אם אתה שם צדיק, בלי לזודת, רואים בחוש, כן, אדם שמחובר לישיבה, תראו, בחור בישיבה, ובחור בלי ישיבה. אפשר לזהות אותם בשניות, גם שיהיה בחור צדיק, אבל לא לישיבה, אתה רואה עליו שאין לו ישיבה. פוזר, אתה רואה סדר לא סדר, בוקר לא בוקר, קפר 11, ועושה רפים, שחית מלכה ערבית ביחד, כן, בחורף, כן, עושה מאסטר קאר, כן, הולך לאיסקוביץ' 12 וסוגר עסקה, כן, עושה שחית ב-12, אחרי זה מלכה גדולה, ופלאגה מלכה ערבית, וסיגת יש לו משהו מולד, העביר כרטיס יפה, 3 תפילות, תוך 40 דקות, הבן אדם שוחרר על הכל, וגם אחרי ספירת העומר, ברכת הלבנה, אפיית חיטים לפסח, וגם, כן, אחרי תיקון של ליל שבועות, 20 דקות, סגרת הכל, יש לו משהו מולד. זה אנשים, אין לו מסגרת, אז יום אחד מאיר לו ככה, ויום אחד ככה, ויום אחד ככה. אבל אדם שעובד בישיבה, ובפרט אדם שמקבל מהישיבה, כן, שומע שיחות מהמשגיח, ורושם אותם, וחי את הדברים, חוזר על השיעורים, חוזר על השיעורים, לומד את השיעורים וחוזר עליהם טוב. רואים על בן אדם, אי אפשר לראות, ורואים על הבן אדם שבן אדם חי, חי את הלימוד תורה, חי את עבודת השם, זה עולם אחר לגמרי. זה מה שאומרת הגמרא. גבי משה, אדם שקרוב למשה, זה מיתה זוטרתא. רבי ישראל, יוסף למד לא עם איזה רב קהילה ולא עם איזה רב שכונה, יוסף למד עם יעקב אבינו. הוא למד תורה עם עמוד התורה, ללמוד תורה עם אדם ש-14 שנה, אתם יודעים, היום יש איזה רב גדול, מה אתה אומר? הלוואי שהייתי לומד תוך עבודה. אני לא יודע, אני אף פעם לא היה לי את זה. למה? הפוך, אני... ללמוד עם אחד כזה חבודה, אתה מרגיש כמו איזה, כמו איזה למלם, אתה יודע. מה, הוא יודע הכל ואתה כאילו, כמו איזה בחור עם גלגל העזר, אתה מרגיש כמו אחד, אתה יודע, ש... כמו אבי עקיבא שהגיע בגיל 40 לתלמוד תורה. זה קשה, נכון? אבל יש אנשים, שמע, הרב הזה חכם, הוא גאון, ללמוד את החבודה, הרב, תן לי חצי שעה, תן לי שעה. כן, זה לא נעים, אלא אם כן זה באותה רמה פחות או יותר. לא נעים, בקיצור, לא נעים. מה שלא יהיה. אני פעם אחת למדתי עם אחד כזה, גאון, אבל... אני אחרי יום וחצי חתכתי, למה? הוא קורא שורה, תביא את המקיבגר, קורא שורה, תביא את הגרנט, קורא שורה, בקיצור, סעודי סודני, אני הולך, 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 הולך. מה זה הולך, תביא אותי אחי, אני מחפש, אני אומר, כן, זה החוצה, תביא אותי, אני לא בא יותר, כן, אחי, אתה רוצה, תביא אותי לבוא. הוא שיגע אותי, כן, השם יעזור, ואדם צריך לדעת, אין אדם לומד, אלא איפה שליבו חפץ, הרב שבט מוסר, הוא אומר שהאדם יחזור בגלגול ללמוד את מה שהוא היה צריך ללמוד על פי הנשמה שלו, כמובן, חוץ מסדרי הישיבה. אבל אחרי זה, כמה אדם ישקיע, זה מה שאדם נמשך. ואדם, אם לא יעשה מה שהוא נמשך אליו, ולא ישלים את לימודיו במה שהנשמה שלו קשורה, אומר הרב שבט מוסר, יחזור בגלגול להחזיר את הדברים הללו. אני חוזר רבי ישראל לנושא שלנו, אז יוסף הצדיק, עם יעקב אבינו, רבותיי, חברותא עם יעקב אבינו, אתם יודעים מה זה? ולכן משה פיינשטיין אומר שהוא לא מחל להם. הוא לא מחל להם. ליוסף לא מחל להם. בגלל זה הם התגלגלו בשבטים, ככה מביא משה פיינשטיין. למה הוא לא מחל להם? אמר להם, אתם חשבתם לטובה, אתם חשבתם לרעה, האלוקים חשבה לטובה. כן, אבל למחול להם, לא היה את המילה מחול. למה הוא לא מחל? ראיתי באחד הספרים של הליטאים, אני לא זוכר אם זה היה או המשנת אהרון של רבן קוטלר, או שראיתי את זה ברמי חודש, באחד הכתבים של רמי חודש, היה לי פעם ספר של ה... לא מוצא אותו עכשיו דרך אגב, ספר יפהפה של כל השיחות שלו, והוא אומר שמה, לוותר על חברוסה עם ינקב, לא מוותר. זאת אומרת, לקחתם אותי לישמעאלים, לקחתם אותי למצרים, למדנים, אני מוכן, אין בעיה, עברתי מה שעברתי ועברתי. זה אבל קטן בעיניי, אבל הפסקתם לי את החברותה עם יעקב אבינו. רבותיי, רק להיכנס לנישה שאתה לומד טוב באיזו ישיבה טובה, ופתאום זורקים אותך. אני שאלתי איזה בחור אחד, לפני כמה זמן הוא רוצה לנסוע, או שלשום, באחת ההרצאות, הוא רוצה לנסוע בחנוכה לאומן. ואני אמרתי לו, בסדר, מה עם הישיבה? הוא אומר, כבוד הרב, פעלה שולט וסודי.
ואם יתפסו אותך, אומר אם יתפסו אותי, אז יותר לא צריך לתפוס, כי אני כבר אהיה משוחרר, כן, אין מה לתפוס, אני משוחרר מהמלכודת. קודש, מה, אומן זה אומן, קודש קודשי, מי אנחנו? אנחנו עפר, אבל אם יזרקו אותך מהישיבה, אפילו לספק ספק, אל תסתם, אתה נורמל איתה? בא, אחרי זה תהיה ברחוב, אחרי זה אתה בוכה. אני הייתי באומן לפני כמה שנים טובות. בראש שנה עם איזה אחד בחדר, חזר לחדר בוכה, בן אדם גמור, הייתי בטוח שבכלל חילוני מיסודו, לא ידעתי כאילו שהוא חזבת חילוני, כאילו, חוזר בתשובה חילוני, כאילו, חוזר בשאלה, הוא היה פעם חרדי, לא ידעתי, הוא חזר בצהריים בראש שנה, הוא חזר לחדר, ספוט ארבע אחרי צהריים ביום השני בוכה, אמרתי, מה קרה, הכל בסדר? אמר לי, עכשיו ראיתי את הראש ישיבה שזרק אותי מהישיבה, או את המשגיח, אני לא זוכר, שהוא בעצמו בציון, באומן. הוא זרק אותי מהישיבה לפני כמה שנים, שנסעתי לאומן בראש שנה, ועכשיו הראש ישיבה נהיה ברסלב, כן, הלך נהיה ככה, כן, וזרקו את הראש ישיבה מהישיבה, הוא נהיה ברסלב, כן? עכשיו הוא נהיה, הוא אומר, בגללו, אני אפילו 18 לא זוכר, הוא בחר, הוא ניסה להתפעל 18 של יום חול, של ערב ראש שנה, אומר, אפילו 18, אני לא זוכר בעל פה, הוא עשה אותי חילוני גמור, זה הכל בגללו, הוא עכשיו בא לאומן ראש שנה, זה פעם הפרדים. בסדר, נכון, אמת, אמת להמיטה, אבל אני חושב אחורה, הכל מהשמיים, כן, הכל מהשמיים, וכמובן, אני לא מתערב בצדיקים וכולי, בוודאי, שאם רבי נחמן ברסלב אומר לנסוע, אני עפר ואפר, אבל שנייה, פה לנושא של חנוכה. וגם ראש שנה, אם אתה יודע שהעיבו אותך 100%, צריך שאול גדול בישראל. תשמע, אתה תהיה בלי ישיבה, אתה תהיה בלי מסגרת. אדם שהוא בלי מסגרת זה אדם מסכן. אדם שהוא בלי מסגרת זה אדם מסכן. אחרי מכן קשר אליי איזה אחד, אומר לי, שולם הרב גלאזר? זה אני ששמעת את הזה, אני דואג. עכשיו אני יודע, שמע, לגבי מה שאמרת, הם מתחילים ככה. הם מתחילים טוב. תשמע, אתה מדבר כל כך טוב, זה משהו, זה אף לבפלא. כאילו, אם לא היית דפוק, היית רב שולם שבדרון של הדור, כאילו. זה מה שאני מביא את המסר, כאילו. תשמע, יש לך את הכושר, אבל אתה כאילו בעייתי. תשמע טוב, הדיבורים, הסחף, זה מורדי, זה אף לבפלא, וזה. אני אישית לתלמידים לא אומר לו ללכת, זה עוד עניין. יש כאילו את ה... טוב, עכשיו אתה יודע, מישהו מסתבר, גם כשהוא מדבר איתך בטלפון זה בהגדרות, כל ההגדרות, כן? הייתי מגדיר אותך כמין למדן, שקדן, אבל שיש לו איזה סריטן במוכן, ככה הייתי מגדיר אותה. יש לו הגדרות כאלה, כן? כל מיני הגדרות יפות כאלה. עכשיו, שאני שמעת את הכל הזה, שול עם הרב גלאזר, אני מדבר עם הרב גלאזר. הוא הזה, אני יודע, אני יודע, אני מחכה להערה. עכשיו, בדרך כלל הם מפתיעים אותי, הייתי בטוח שירו הרות ידיך, אז אני יודע, שמע, אתה אמרת כך וכך, אולי זה לא בדיוק, בסדר, בסוף זה יוצא בסדר. אבל שמע, אתה אמרת שיש כאלה שלא מדלדלים ביום חול, שדבר על גיל עצמי, הוא לא מדלדל ביום חול. אבל שמע, אולי אנשים יתקררו מהבדיחה ואז בשעה בסיבול דלדל, זה כן. שמע, שים לב על הבדיחות שלך, שים לב על הבדיחות, כן. אמרת שיושבים בשידוכים ובחוגה עם שפם, שמע, שים לב, אולי בגללך היא תתגלח, גיצורה, שלא בגללך תוריד את השפם חלילה, גיצורה, משהו כזה, אתה יודע, פחות או יותר, כך. טוב, בקיצור, זה בדרך כלל ההערות האלה, זה הטוב. שול ברב גלאזר, שולה, שמענו עליך, אני לא היה לי זמן, אבל בין הזמנים אני אשמע אותך, איך זה, אני מוכר בין הזמנים, שמע בנעיל אתה בוא לשמוע אותי, בין הזמנים, בין הזמנים, כאילו, אתה יודע, כאילו אני, זה, בין הזמנים, זה שם בסוף, לפני זה, שם, טוב, בקיצור, מה שלא יהיה, אז יש להם את ההערות, תן הערה, עכשיו יש להם, יש כאלה שיש להם הערות באמת, כיף לשמוע הערות, זה טוב, וזה תענוג, אבל, התקשר אליי, זה אחד, שולם הרב גלאזר, כן, שולם, שמע, הרב גלאזר, אני רוצה לומר לך, אני כל כך נהנה, תכף נהנה. שמעתי את שמחה, לא יראיתי, כן, אבל משהו, כן. תשמע, טוב, ואני רוצה לומר לך, הרב גלאזר, שעד היום אני לא אגיד שלא החזקתי ממך, אני גם לא אגיד שהחזקתי ממך, כן? אין משהו ברור, אף פעם, לא אגיד שלא החזקתי, כאילו, אז תשמע, אז בוא נגדיר את זה בהחזקתי ולא החזקתי, כאילו, יש חזוקה ויש מדיניות ושליחות. עכשיו, אני רוצה לשלוח לו את היד לפנים, אבל לא לידו, כן? אבל ברעיון הפשוט, אומר לי, שמע, הרב גלאזר, אני מחזיק ממך. עכשיו, אחרי אמש, אני מחזיק. אמרתי, מה היה אמש? אמר לי, אמש התקשר אליך בחור, ושאל אותך הרב, אדם, בחור, בלי ישיבה, יושב בבית מדרש מרבית שטייגן בלי סוף. כשהוא בא לישיבה שלו, הוא לא לומד. מה עדיף? שמרבית שטייגן במסמדרש, הוא לומד, נכנס לבית מדרש, איזה שטייגן, איזה שם, בלי מסגרת של ישיבה. או שיהיה מסגרת של ישיבה, ואז הוא לא כזה לומד. עכשיו, הטלפון הזה היה ביום שישי. כן, הוא התקשר אליי מוצאי שבס, הטלפון של הבחור היה ביום שישי. אני לא אשכח, נסענו אז לזלץ, לבית שמש, אז היה הטלפון הזה. לשבת מלב לחיו. זה אחרי הכנס של תמוז
ושל ה... תגידו לכם, קיצור, לא משנה. אחרי שאכלתי גם כפילטי פיש, מה אכפת לכם מכל השטויות האלה, כן? אספר לכם סיפורים גדולים, עכשיו מעניין אתכם. טוב, בקיצור, אז הוא אמר לי, ואתה אמרת לו שעדיף להישאר בישיבה ולא ללמוד משהו בלי מסגרת ללמוד. עכשיו יבואו לי הפשטנים ויגידו לי, מחילה, איך הקאי? איך הקאי דקטני? איך הקאי? אמרתי, מחילה, אתה צודק. פשט, אתה צודק. איך הקאי? אתה צודק, נכון, הלכה למעשה, בטח עדיף שילמד. אבל רבי ישי, מה שהצדיקים רואים, זה לדורות. עכשיו הוא לומד, אבל אתה מה יודעת? זה לאט לאט, זה מדרדר, מדרדר, והלבוש, פתאום מגיע לך עם סוודר בננה, אחרי זה יש לו סוודר, אתה יודע, בננה על מצע חסה, כזה חצי צהוב, חצי ירוק, אני רואה את הסוודרים, אני משתגע לפעמים, בחורף, זה מצחיק אותי, אתה בא לכם איזה צעיף, אתה יודע, של האדמור ממנצ'סטר יונייטד, של הבר שמולד, כן? הרבה הראשי של מדריד, ובקיצור, בא לך עם איזה סטק, זה מתאים לבני תורה? עכשיו, הייתי באיזה כולל אברכים השבוע, אתה יודע, יושבים לי אברכים טובים, זה שהם טובים, עם קפוצ'ונים. אני ראיתי השבוע חסיד ברסלב, עם חלט ופעות כאלה, וקפוצ'ון מאחורה. הוא נראה כמו חלוק נחל, חלוקי הנחל, אתה יעשה צחוק, או חלט, או קפוצ'ון, תחליט, הכי יקר, אי אפשר ביחד, כן, אתה בעד הוא קיום או שונא ערבים, תגיד לי, אתה בוכרי או אוכל חלבי, תחליט מה אתה, אתה תימני שאתה רוצה קופת צדקה, תחליט מה אתה רוצה, צדיק, אתה חייב להחליט מה קורה איתך, נשמה. רבותיי, אז אדם שנמצא אצל יעקב אבינו, קודש הקודשים, אדם שנמצא אצל קודש, מסגרת של רב, זה לא סתם, זה לא רב שכונה, וזה לא ראש שיבה, זה לא משגיח, זה מסגרת, מסגרת אצל יעקב, הוא דובד חברות רב, עבודה איך עברו זה, עם יעקב אבינו, פתאום באים חוצבים אותו, מוצאים, ולכן הוא מחל להם, מוצאים אותו משם, כמה צער, כמה גמסטי ויש רבי ישראל, כמה הוא עבר, כמה הבן אדם עבר, אתם יודעים, הפרנסקי למרמסקי, יום אחד קם, שהוא היה בסיביר, הוא כל גולה בצער גדול. אתם יודעים, על אדם שהרגיל להרביץ תורה, ומי שמכיר את הספרים של הספר שלו, יש לו ספרים מפהפיים, יש לו סברות חזקות ביותר. הפרנסקי לו היה, אתם יודעים, שהמזרח ירעדו ממנו, כן, הציונים, ורועדים ממנו. הפרנסקי לפרנסקי זה היה, הוא גם היה נראה, כן, מנדומה, רציני ביותר. רגע, נגמר שיעור? לא, אם נגמר שיעור, אני אלך לבדק. קיצור. רבי ישראל, רק אי אפשר להיכנס, לא אכפת לי שתעמדו שם, פשוט השכנים אחרי זה מתלוננים שיש רעש וזה, בואו. יש מסגנים והחבר'ה בו גם התגלחו, בואו, שם בואו. מה קרה שייקה? קרה לך מהמסגן, מה זה הרס? תיזהר, תושב במקום של שיפר. תיזהר שלא טיפול, זה נופל בדרך כלל באמצע שיעור. נדפשנו ואובנו כאן. מן בן דבן פה. טוב, הלאה רבי ישראל, נמשיך הלאה. והנה רבי ישראל, כמו שאמרתי, כל כך קשה, כל כך קשה, אדם היה קשור לרב, אז רפצקי לברמסקי הייתי שם אצלו בסיביר, כשרפצקי היה בסיביר הוא היה בצער גדול, עד שכדי כך שמספרים עליו שיום אחד הוא קם בבוקר ואמר ריבונו של עולם, לא רוצה, אין לי מה להגיד מודה אני, מה יש לי כאן, אין לי מה להגיד מודה אני, אבל אדם אפשר להגיד עם ישיבה ותלמידים וכולי, שאני קורא את הסיפורים על הרבי מצאנז, מה שהוא עבר בשואה, רק על המעבר הזה, אתה יודע, יורד לך דמעות, למה? אבל אדם אפשר להגיד עוד רבי, עם אדמו"ר וחסידים, פתאום הולך, עובד, והביא אותו קשה. היה איזה עדות מאיזה, ביום השואה האחרון, תשע"ט, היינו לפני הנסיעה, או שהיינו בנסיעה, ואנחנו בשואה, נסענו פעם שנה שעברה. אז לפני, השבת לפני כן ראיתי איזה מאמר אחרי פסח, ראיתי מאמר שכתב יהודי שהיה עם הרבי מצאנז בשואה. והוא כותב, שבגלל שהם ראו שהוא צדיק, הם התנכלו אליו. זאת אומרת, כל הדברים הכי קשים נתנו לו. הוא אומר, הוא חטף מכות. הוא אומר, הרבי מצאנז חטף מכות. הוא אומר, היינו רואים את זה ובוכים. רבי, זה בן אדם שהיה רבי עם תלמידים ומנהיג קהילה. ורבי, אתה יודע, כל מילה שהוא אומר, עושים מיד עם העיניים. הייתם פעם מתיש עם העיניים. הוא אומר, עם העיניים, אתה יודע, הוא אף מתיש, הוא אף מהפרנג'ס. מה קרה? עם העיניים. בסוף הוא התבלבל, סתם קרץ לו עין. עזבו, לא משנה, החסיד נפטר כבר, רבי, כן. היה עזבו בלילה, אבל החסיד כבר נפטר. מה אפשר לעשות?
הבן אדם שרגיל לדבר ככה, בן אדם שרגיל לדבר בשניות, פתאום הבן אדם עובד, מקבל מכות, כמה קשה רבותיי להתנתק, כמה זה קשה רחמנא ליצלן. ועכשיו מנתקים את יוסף הצדיק, מנתקים אותו מיעקב אבינו, וזה פילי פלאים, רבותיי, יוסף הצדיק, איך אני אשיג מעמד? איך יוסף, שואלים אותי בחורים, הרב, איך אני אשיג מעמד? שמע, קשה, אינטרנט, בלגן, איך נשיג מעמד? בוא קצת נסתכל ביוסף הצדיק, כי זו השאלה של היום, אז אני רוצה לדבר, ישראל כעיקר. איך יוסף הצדיק החזיק מעמד בגיא צל מוות, ממש ככה, גיא צל מוות. במצרים, עיר מלאה בעריות, ארץ מלאה בעריות, מלאה בזימה וגילולים וכישופים, רחמנא ליצלן, תסתכלו ברוחם הקדוש, איך שהוא מסביר את זה. רבותיי, איך אפשר לקלוט, איך יוסף הצדיק שרד את מצרים, איך, זה לא נתפס, לא מתקבל לדעת, איך אפשר לשרוד כזה דבר? אז כאן צריכים באמת להבין טוב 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 מה היה, מה היה כאן. מה היה הכלים שהיה לו יוסף הצדיק שיצליח להתגבר? ואני חושב היום בסייעתא דשמיא, שאם נקשיב טוב טוב לשיעור וליסודות של השיעור חזק חזק, אין לי ספק שהבחורים פה יקבלו, הבחורים, האברכים, כולנו, נקבל חיזוק גדול לחיים בכלל, ובפרט לעבודת השם. לדעת איך שורדים שיש צרות. ויש צרות, יש אחד שיש לו בעיות בלימוד, כן, הכוונה לא חשק, יש אחד שזה גשמיאס, שבעיה בגשמיות, אין לו ילדים, אין לו זיווגים, כן, הבן אדם יש לו צרות, ההורים שלו עושים לו בלגן. קיצור, יש אחד עם עצמו לא מסתדר, זה הכי בלגן הכי שלו, כן, שבן אדם עם עצמו לא מסתדר. זה דוד המלך אומר, בשלום יחדיו ישכבה וישן, כי אתה אדוני לבדד לבטח תושיבני. כותב השל"ה הקדוש, מה אפשר בשלום יחדיו ישכבה וישן? אומר השל"ה הקדוש, השלום הכי גדול בעצמיו. אומר שאדם ישן בלילה ולא מצליח להירדם מרוב הרהורי וטרטורי הנפש, זה הדבר הכי קשה שיש, שאדם כל היום סובל. אבל אם הצור מסתדר, הוא מגיע בלילה, יכול לישון, הוא יכול לישון. אז זה מה שלמה מלך, מתוקה שאתה עובד. אם מעט, אם הרבה, אם קצת, אם הרבה, מתוקה. למה? קשה לו, הוא עובד, הביא פרנסה, אבל עם הצור בסדר. מגיע השבס הוא בסדר, יש כאלה בנפש. שלהם צרות בנפש, הוא לא מצליח לשרוד את עצמו, הוא לא סוחב את עצמו. כל הרבה במשברים, ביושים, אני לא מצליח, אני לא יכול, ולא הולך לי וכו'. והקושי הקשה ביותר, כמו שאמרתי לכם, הניסיונות של הדור, הניסיונות הקשים, זה לא סתם. זה ניסיונות כבדים וקשים, קשים, קשים. הייתי השבוע באיזה כנס גדול, מטעם הידברות. תראי, זה לא יאומן כי יסופר. כמה שמדברים על זה, לא יאומן כי יסופר. מטעם הידברות, הגענו לאיזה כנס, באיזה עיר, ברוך השם מפוצץ, מפוצץ. יש יהודי יקר שקוראים לו הרב שניר גואטה. שמעתם עליו, הוא חמוד מאוד, הוא עכשיו ככה התפרסם יפה, והוא עולה יפה, והחילונים אוהבים אותו מאוד מאוד מאוד. גם החרדים, כן, החילונים אוהבים, מאוד מאוד אוהבים אותו. וכשהוא מגיע, הוא בא בכדורגל, וזה, אנשים חולים על כדורגל, וזה, באים חיים חוצות של אדידס, וזה, הוא בא, מגיע. והוא מדבר איתם, קיצור רבותיי, אז היינו שם בכנס, היה שם גם חרדים באו לשמוע וגם בעלי בתים, ומפוצץ, חילוני, מפוצץ. טוב, ואני התחלתי לדבר. טוב, אתם יודעים, כשאני מדבר קשה להירדם, תודה רבה להשם יתברך. מהיר את האנשים, מהיר את האנשים, זה מהיר. וגם מדי פעם זורק איזה יציאה. אז אתה יודע, יש את האב, מעניין, משתדל עם הידיים, תופס את האנשים וכו'. התקשרה אליי איזה אחת מורחת ממושב בן זכאי. אומרת לי, רב גלעזר, איפה למדת את השיטה של הריכוז עם הידיים לרכז את הקהל? אמרתי, לא יודע, בשכונה. בשכונה, לא יודע, ככה זה התחיל מלידה, לא יודע, מלידה. שיטה עם הידיים, לא יודע, אין לי שום שיטה, כי אלא עם הידיים רגיל. אבל לא יודע, הקול, הטון, הגובה, בלי שערות כזה, זה נראה כזה, זה נראה כזה, זה תופס את העין. אז אתה יודע, הם שומעים, כי יש דברים, במפרד אלה שמקשיבים, צוחקים, וואו, וואו, יש לי משהו חדש, יו, וואו. עכשיו, אבל מלא עם אייפון, אתם צריכים לדעת איך זה הולך. כאילו, הם חצי מקשיבים וחצי כאילו, יו. רגע, עכשיו צוחקים, יא חונדול. יא חונדול, אתה איתי או נגדי? תגיד לי, מה קורה איתך? מה קורה? ככה, ככה. עכשיו, אישה היה איתי באותו יום, היה איתי באותו הרצאה. אומר לי הרב, זה מה שאתה ראית, זה כלום רב, אני ראיתי אותה מאחורה. אומר, כולם על הסטנדר עם הספרטים. הוא אומר, זה היום מנורה. עכשיו, אני הייתי באיזה עוד הרצאה לפני שבועיים, לא שבועות, לפני שבועיים. גם היה פוצץ אנשים, ואני הייתי הרב האחרון. אז לפני דיבר רב, עכשיו הוא דיבר בעדינות כזה יפה. הוא דיבר יפה, הוא דיבר על שבת, הוא דיבר שצריכים לכבד את השבת, צריכים לכבד את השבת, צריכים לשים מפות לשבת, צריכים לשים מקפות לשבת, צריכים נעליים לשבת, צריכים גם מסרוכים לשבת, לא לשקוע גם ממתקים לשבת, לא לשקוע גם שוקולד לשבת, וגם לשקוע גם שאתה תהיה בשבת, כן, אל תשכח שתבוא לשבת, דיבר כזה חמוד כזה, כן? רבותיי, אני מסתכל על הציבור, כולם בסמארטפונים. עכשיו שם גם לא היה את כלום, שם זה... היה קטע שהוא עצר והתחיל לסתכל על הקהל. בדרך כלל שיש עצירה, אז כולם, מה קרה, מה? פה לא היה, הוא רוצה להסתכל על הקהל.
כאילו אתה יכול גם ללכת, כן, אתה יכול ללכת, אין בעיה בכלל, אין בעיה בכלל. רבותיי, היום ונורא, היום ונורא. זה מזכיר לי סיוט. אני לפני 7,000 שנה, לפני בריאת העולם. הגעתי להשכרה של פרסים. עכשיו, לא ידעתי שהם פרסים שלא יודעים עברית. ואני מדבר. עכשיו, גם מי שמבין עברית, צריך לרחוס. ואם אני מדבר, טק, טק, ועובר מכאן לכאן. אבל אני מסתכל עליה ככה, ואני מדבר. ואני אומר אחד ושני. אינצ'יצ'י. אינצ'יצ'י. שיביקי, שגופתה. גלו שדו, נובח, פח, פח, מקונה. שר דם, חור דם. כאילו, הסבר ביידיש. מי זה נובח עושה לנו חור בראש? זה הסבר ביידיש. פח, פח, מקונם, שר דם, חור דם. כאילו, חור בראש. זה רב חזקה לימד אותי. מי זה? רבותיי, עכשיו, אני, בתור חונדול, לקח לי זמן לקלוט שהם לא קולטים מה אני מדבר. ופשוט הלכתי. והם לא שמו לב שהלכתי. כי הם אכלו בדרך כלל, אכלו, כן, מה אתם אוכלים, מה אתם אוכלים, חביבים? טוב, חזק, חזק, טוב, כך זה, בובה, זה חינם, כך, ג'ונם, כך. רבותיי, הלכתי, אף אחד לא שם לב, זה סיוט, רבונה ניסן, סיוט, השם ישור ויציל. אני חוזר רבי סייז, שמנתקים בן אדם מכזאת אווירה, רחמנה ליצלן, מנתקים בן אדם מכזאת... מה, איך האדם ישרוד? איך האדם יעסיק מעמד? קשה, בפרט בניסיונות של היום, רחמנה ליצלן! ראיתי משם הרבה במשקולץ, הוא כותב למה היום הרימו כותב שמדיקים בפנים, הפשט זה סכנה, כן, לא להביא את הפשט, חשוב לדעת הפשט לפני שאומרים וורט, אומר למה, אומר, פעם הבעיה הייתה מחוץ. היה בחוץ, מתייבנים, היה השכלה, היה בלגן. היום הבעיה בתוך הבית. צריכים להדליק נר חנוכה בבית. היום כל הבעיה זה בתוך הבית, רחמנא ליצלן. טכנולוגיה, מכשיר אחד בתוך הבית. כל ההשכלה בתוך כף היד שלך, רחמנא ליצלן. טוב, מה עושים? מה עושים? בסדר, זה יפה, נדבר וכולי. עצות. תן עצות, תן להם עצות רציניות. שימו לב רבותיי. אשתדל שאני אתן לכם עצות כמו שצריך, ולא עצות. מהשפה ולחוץ, שבאמת שיהיה לנו למייסה, שייכנס לעצמות, איך כתוב שם, אש תחפץ, שתרגיש שזה יהיה חפץ, בעזר השם. אז מוריי ורבותיי, קודם כל להמחיש, לדעת, מה יוסף איבד. להבין, רבותיי, יוסף לא סתם איבד. איך כתוב שם, אצל רבכון וסרמן, כתוב שאחד מהרבנים היה, הגיע לרדין, אחרי שנפטר חפץ חיים. וברדין, אחרי שנפטר, היה סדר חפץ חיים. שלומדים לחפץ חיים על השונורה, לומדים. אומר, והנה, והנה, אני רואה, רבי נחמן וסרמן היה מאחורי, והתחיל ללמוד חפץ חיים, לומד ולומד. לומד ולומד, אבל מה, הוא לומד ובוכה. עכשיו, מה יש לבכות בכל לשון הרע? לומד ובוכה. אסור לדבר לשון הרע על איש יחידי, וכל שכן, על הכלל יסרו. מי שיסרו אמר לו, כבוד רב, זה לא כזה מרגש. מחילה, לא התעלפתי. זה לא רגש. זה לא רגש. לפעמים, אתה יודע, אני מכנס לרגש, זה בא לכם סיפור שלנו בפולין השנה. נסענו לפולין, קבוצה של ספרדים, עם ליטאי אחד. במקרה הוא פה. מולי. והנה. שבור מה היה, גם מי שהשני שספר עליו גם מולי, אבל ברדיוס אחר. אנחנו הולכים, עשינו קיבוצתי. זה נראה לי פעד בחורה לעבור את זה עכשיו, כן? קחו אוויר, חבר'ה. והנה, אנחנו נוסעים לקיבוץ צדיקים, שהיה שם אחד האדמו"רים, אחד הרבנים, אחד הפוסקים. קיצור, היה שם הרבה. עשינו רבי ישראל קברות צדיקים, מה זה, דמעות, בכי צעקות, רגש, שמחה, ריקודים, תורה, תפילה, היה שם אוכל, כמה אכלו. ואחרי זה אמרו, לא טעים. איך לא, לא השארת כלום, נשמה, מה היה לא טעים? מה לא טעים? חוץ מהמרה כשמוצא שבת שבאמת היה בטעם גרביים, אבל היה בסדר, היה אוכל חבל על הזמן, של אשכנזים, משהו חבל על הזמן, זה כמו שאני אומר, גל, גואל נפש, הכל היה. טוב, התכנון היה שביום ראשון, אחרי כל המסע של הקברות צדיקים, הולכים למחנות, לראות את המחנות, הזוועות. עודה ולא בוש, אני אדם שמאוד אוהב להתחבר לדברים מאוד, ואם אני עושה משהו, משתדל גם ללמוד עליו ולחיות אותו, משתדל מאוד.
אז כבר ש... עכשיו לפני, באלו, רציתי ללמוד קצת על השואה, כי ידעתי שאני הולך לשם, ורציתי לדבר עם החבר'ה, אז באלו לא מתאים ללמוד את דברים אחרים שלא קשורים, וגם לא ב... קצת בכל המרצוקות, לפני, בין ההרצאות, הגעתי ספר יפה, ספר יהודי שנקרא אני מאמין על השואה, מה שעברו, ספר חזק ביותר, להיכנס קצת לעניינים. ושמעתי את זה שאני אזרוק פה משפט שם משפט, ואני תאיש איתנו, הוא גם מונח טוב בעניינים, גם בחומר יודע מה היה שם וכולי, וגם הצאצאים, כי הוא הצאצא של ניצולי שואה, והוא יודע להסביר את הדברים טוב, אמרתי, יהיה מצב, יהיה תכנס טוב וכולי, טוב, מגיעים יום ראשון, נכנסים יום ראשון, טוב, נסענו מאיפה שהיינו בדינוב, נסענו למחנות, והגענו לזה, מידניק, אינו מידניק, נכון? מידניק. טוב. אמרתי חבר'ה, אנחנו רוצים להיכנס ברצינות, איך שאנחנו נכנסים, אתם יודעים, באמת, אני גם, אתה בטוח שתראה שם, אתה יודע, עשן יוצא, פתאום אתה יודע, דיטלר, ככה אתה בטוח שתראה, אתה מבין? פתאום אתה בא מצ'או, אתה יודע, נראה כמו נופש. אתה יודע, וזה ספרדים, מה להם ולשואה? אתה אמר לי מישהו, מה ההבדל בין ספרדי לאשכנזי? כאן עכשיו, 200 דונם. ספרדי יבנה קרוון, ובשאר יעשה על האש, כל החיים. אשכנזי, את הכל ינצל, ישיר לך מעבר לעגלה. אבל רק עגלה של, רק תינוק עם תלת, תגיד עם עגלה אחד גלגל, והשאר זה מוזכר לזה, זה, זה, וויז'יץ, מתחת מעון, מיקווה באמצע, יש ונופל על הגננת, יאללה, חבל על זה. נופל על המים על הגן, אז זה, סכסיתים טובלים, נופל, נופל תקרה, נופל גג, לא משנה, יהיה בסדר, מישהו בר תקן, בוא מי זה יברך כל אל בחד עם הסלוטאפ, נגיע, יהיה בסדר! הם יודעים לעשות עסקים. אשכנזי חושב קדימה, ספרדי יעזוב, תן לי, כמה ספרדי עושה קניות לשבת? 2,000 שקל. מה הוא קונה? הכל. חוץ מהסודני הוא קונה את כל החנות. אשכנזי בא, יש לו, יש לו 3 בתים, וזה הוא קונה 50 גרם בשר. אתה מעצר כל כך בבשר. כמה כבר אוכלים? מה זה יעזור ביסודות של הבית? קנה מלט, מה? חמיד, הספרדי בשר, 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 מגיע עבור, אתה עושה לך בשר, מה אתה נותן כסף? אני אתן לכם בשר. רבותיי, קיצור, אשכנזים יודעים לעבוד. יודעים לעבוד. לך עם ספרדים למחנות. פתאום בא לך, עליו. תגיד האמת, נכון ציפית עליה יותר? נכון התבאסת? הוא זה הוא, נכון התבאסת? הרב דיימן, הרב, כמה הולכים ברגע שהתפוצצו? מה קרה? הרב, קיצור, לאט לאט התפוררה האווירה, שמה צחוקים בדרך? עכשיו, אתה יודע, זה, אתה יודע, אתה מנסה להיכנס, אנשים פה נכנסו וזה, עכשיו אתה שומע צחוקים בדרך, אתה אומר, ריבונו שלום, מה הולך כאן? מה הולך כאן? טוב, קיצור, עצרנו למנחה, אמרתם, חבר'ה, חבר'ה, די, די. עצרנו למנחה, נתתי שם איזה 20 דקות שמוס, להכניס עניינים קצת על השואה, קצת זה, התחלתי להכניס את רטט וזיע וכולי. עשינו מנחה, משהו יפה, חזק, מרגש, הלאה. עכשיו צעדנו לכיוון המשרפות. בתקווה שהספרדים המשרפות יישרף להם סוף סוף הפרנקיות. בוא בוא. בוא. רק מוצא בנינג'ה, בוא בוא בוא. בוא, שחקת אותה, בוא. אני מגיע אותך עוד יותר טוב, הרבה יותר טוב. אתה בכלל לא מפריע לי גם. השם ישמור אותך. גם אתה נשמע תורה, השם ישמור אותך. רגע, אני לא נשמע את האימא. כן. כתוב, כתוב בפנים, בתי. יש בעיה בכשרות הזאת, אבל... איזה אתה מכיר את זה? יש בעיה בזה. אין בעיה. אין בעיה. איזה כשרות, אין בעיה בזה? איזה בעיה בזה? השם ישמור אותך. אני נראה לי שמי שותה זה לא חיה, אז אין בעיה, זה קשור, כאילו, לא, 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 לא נראה לי שיש בעיה, כאילו, בבית העלמין מקבלים את זה יפה, כאילו, זה לא... לא מתאים לזה, באמת, לא מתאים לזה. מה זה, מה יש בפנים? זה כדורים. יש בזה טעם? אין בזה טעם, אז לא צריך תאכל. זה עשב, זה עשב. עשב תימני, נוגע, אתה תאכל, תאכל מה, תאכל. כל התימנים אוכלים, יש לזה הכשר לגעת. זה השם שלו, זה השם שלו, הנה. זה השם. ספירולינה,
ספירולינה. זה השח. ויורד היה קופידט. איזה נשמה תורה. שר, תעשו לו מקום, תעשו לו מקום. אבותיי, נכנסים על המשרפות, ובאמת הייתה אווירה טובה, אווירה טובה, אווירה טובה של התחברות, היה באמת, אחרי שבת של שלמה, של צדיק, היה אש! אחרי נכנסים, ואז הליטאי נכנס לדיכאון, כרגלו, ליטאים כמה שיהיה חסיד, כמה שיהיה, ליטאי מקבל את התמיד, מגיע קדיש, ישר העיניים מסגרו, ישר זאת. ישר הפרצוף סובל. טוב, טוב, זה יפה. טוב, והנה רבותיי, מתחילים, ואז הוא התחיל, פתח את פי והליטאי, התחיל לדבר, רבותיי, התחיל לספר סיפורים על השואה. רבותיי, וכל החבר'ה ככה, ברוך השם, כולם ככה, כולנו ככה. אתה יודע, והוא ספר, וברל, ודיברה עם פרל, שהלך לשמרל, הגיע לברל, ובאמת... היה מרגש, אני אומר לכם, אני התחברתי לברל, אבל חבל, אז מה? היה... עכשיו, הגיע קטע שכבר צריכים לבכות, כאילו. לא, כן, הגיע קטע, הוא בוכה מזמן, כן, הוא בוכה כאילו כל יום, אבל ב... הגיע קטע שצריכים לבכות, כי באמת, אתה רואה, חבר'ה מורידים דמעות, נכנעת, רגש אותנו אש. טוב, אני גם רוצה, אתה מכיר את זה שאתה רוצה לפגות, אז אתה צריך... פתאום נתפס לי בעיניים. אז זה אחד שנגזר עליו לקחת את הסנדוויצ'ים לטיול. הוא קרא, מי נתן לי את הלחמניות? מי מיניתם? שהתפוצצו, למה לא אכלו? אנחנו רוצים לבכות עכשיו. טוב, עכשיו אני רואה אותו בלי סבלנות. אתה יודע, וכולם אומרים, הפרל אמר לשמרל. סיפרתי את זה לאשתי שחזרתי, היא לא נשמה יומיים, באמת לי, קמתי בבוקר, לא, תחזור לי על הפרל, משהו. יאו, יאו, טוב. הוא מספר, ואני קולט את זה עם הלחמניות גרם. עם הלחמניות ככה, בא לו לשרוף את הלחמניות במשרפות. טוב, עכשיו, מה שהוא מגניב, רבותיי. טוב, הסיפור היה זה 25 דקות סיפור. וכולם זה, ובספטה הוא... ובסוף הוא אמר, ושסיימנו את הסיפור, אני רוצה לספר עוד סיפור אחד קטן. לא רואה, דור, שמה? הלך אחורה... הלך אחורה עם הסנדוויץ'ים, קילל את כל העולם. טוב, אחרי זה רצוי לראות את הר האפר, הוא אומר, מה יש לראות, אפר, יאללה. איי, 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 רבי ישראל, זה מה שקרה אותנו באחרית הימים, כן, בטיול שהיה, האחרון, אז לכן כדאי לבוא לטיול הבא. קיצור, רבי ישראל, מה קורה פה? מה יש לו? אה? כן, הנה, חבל אותו, היה טוב, היה אש. טוב, נו, חד, חד, איי, איי, הלאה. קיצור, רבי ישראל, אני שוב חוזר. חוזר ליוסף הצדיק, איך אפשר להתמודד עם כל הבלגן? הלאה, רבי ישראל, אז כמו שאמרתי, כשאדם מנתקים אותו מסביבה, אחת, אחת,
התחלתי, הגעתי, הייתי את זה במכון וסרמן שהוא בחר אצל החפץ חיים, שם הגעתי לג'יגן. בקיצור, המכון הוא בחר ובחר, אמרו לו, מה אתה בוכה? הוא אמר, אתם לומדים חפץ חיים. אני לא לומד חפץ חיים, אני נזכר בחפץ חיים, נזכר איך למדתי אצל החפץ חיים, ואיך הייתי אצלו בישיבה וכו', יודע שהוא קירב אותו מאוד מאוד. זאת אומרת שאדם הרגיש רב, אדם חי רב, קשה מאוד לנתק אותו מהרב. גם השם ישמור ויציל אחרי שהרב נפטר, תראו את כל מיני רבנים של הרב פרץ למשל, שהלך לבית עולמו כאן בבני ברק, שאלו את התלמידים שקרובים אליו, זה לא יהיה בחיים אותו דבר. מי שהיה קרוב לרב, באמת, שהרב הזה היה בעל השגות הזה, זה בחיים לא אותו דבר. אי אפשר לשאר ולתאר נכון שהבנים צדיקים וכל אדמור שנפטר, אבל זה לא אותו טעם, לא היה צור שום דבר, לא אותו טעם. היה סיפור מפורסם. סיפרתי את זה בסדנה על שבס, אנחנו עושים עכשיו בשבס, כן, עכשיו קצת חנוכה נכנס, אבל בשיעור השביעי, ביום שלישי, אנחנו דיברנו על שבס, כמה שבועות, איזה חמישה שיעורים. עכשיו סיפרתי לפני שבועיים, והיום כתבתי את זה בעלון השבת, תראו את זה בפנים ככה יותר בעריכות, על... נורא בישראל. יהודי בשם רב שאול, יהודי בשם, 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 היה לו איזה שם, הבן שקראו לו שאולקה, שאולקה, הוא היה תלמיד של רב מנחם מנדל מויטבסק, הוא היה תלמיד שלו, הוא היה אש עליו, מה זה אש? היה אש, היה אש על הרב שלו, כל היום הרב שלו, כל היום שבתות בכלל, טוב, עכשיו מה מסופר כמה, ראיתי את הסיפור הזה בספר זכור לאברהם של הרבי הקדוש תולדות אהרון, הקודם, אז הוא כותב שם שהגיע יום אחד, הילד השאול, כי זה היה הבן שלו, הוא הלך לחוץ לארץ להביא כספים. הוא היה נוסע לחו"ל להביא כספים לישיבה ולמוסדות, והוא הגיע לחו"ל. הוא הגיע לחו"ל, חזר לארץ, איך שהוא חזר לארץ, בואו, לא, לא, להיכנס, להיכנס כולם, להיכנס רבי ישראל, שהדלת תהיה סגורה בגלל השכנים. בקיצור רבי ישראל, אז הוא הלך אליו, הלך לרב מנחם מנדל מויטבסק, הוא היה קשור אליו ונפטר, הרב הקדוש מויטבסק נפטר, שהוא לא צריך לספר מי זה היה, כן, ענק הרוח, ענק, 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 מה זה ענק, ענק, שווה את ההורה, טוב בקיצור, נפטר, נפטר, אז כמו שאמרתי לכם, רב שאול כי אז הלך להביא כסף בחוץ לארץ, כשהוא חזר, הוא נדבק באיזה מחלה שהיה טיפוס, חולה, היה איזה מחלה שהגיעה בארץ, ונו, והוא נדבק במחלה הזאת. עכשיו, אם הוא היה מגיע לטבריה, הם מגיעים לטבריה. הוא גם קבור בטבריה, נכון? אבי טבסק, הוא קבור גם בטבריה. אם הם מגיעים לטבריה, היה שם בטבריה, היה שלטון שם שולט. שלטון היה מסכים להכניס אותו בפנים, שם הדביק שם את שאר החבר'ה, חס וחלילה. ולכן, החביאו אותו במערת אליהו, ליד חיפה, שם החביאו אותו. במערת אליהו. טוב, שם הוא הוחבא במערה, והגיע לשעבס. אז באו התלמידים, לאבא אמרו לו, רבי, הוא עכשיו הרבי, רבי, הבן נמצא במצב קשה. מצב אנוש, עכשיו הוא היה דבוק בשבס, מה זה דבוק בשבס? שבס, קוידש, נפשי חוי לסבתך, דבוק בשבס, מה זה דבקות עילאית, דבוק, דבוק. רבי, רבי הבן, רבי הבן. אחרי איזה פעם שביעית שקרבו לרבי הבן, הוא אמר, יעקרו אלף שאולקה, ולא רגע אחד של נחת של שבס קוידש. הוא אומר, אלף שאולקה יעקרו, ולא רגע אחד של נחת של שבס קוידש, מה זה השבת אסתום, ככה הוא אמר. אלף שאולקה, זה הקדושה שלו הייתה. טוב, הבינו שהוא לא מתעסק איתו עכשיו, כי מה שהוא עושה בשבס הרבה הרבה יותר השפעות מאשר סתם לבקש. הגיע מוצא שבס, אמרו לרבי עכשיו, אמר, עכשיו מוצא שבס, נלך, לאן נלך? לרב הקדוש ויטפס, לציון שלו. מגיעים לציון, ואיך שנכנס לציון, אומר, רבי, הוא בא להתפלל לבן שלו, כן? אבל הוא נזכר בתשעים, נזכר בשבס, רבי, שבס, איפה השבס? כל מקדש, איפה הכוח סוף? איפה הכל מקדש? איפה כל ריבון עולם? הוא צועק, רבי, צועק. רבותיי, ישב שם שעות חיפקות, שבס, קוידש, איפה שבס? זה לא אותו שבס, זה לא השבס, איפה השבס עם הרבי? בוכה, בוכה, טוב, החזירו אותו אחרי זה לקרקרה או למה שהיה שם. אמר לו, הגבאי, רבי, ביקשת על הבן?
אבל לא, לא ביקשתי על הבן. אז הוא אומר למעלה, וגם שיהיה רפואה שלמה לשאול קה. וככה היה, הוא נהיה בריא. אומר התולדות ארון, תראה איזה אהבה לשבס. תראה איזה אהבה לשבס קוידש, תראה מה זה, הבן אדם לא חושב מרוב אהבה לשבת. כמובן, דבר בן אדם שאהב את הבן שלו, בן אדם נורמלי שחי, כן, הצדיקים יודעים בדיוק מי לאהוב ואיך לאהוב, ודאי שהוא אהב, כן? יבוא לזה אחד כאילו מתייפף, כן, מה, אין לו ערך למשפחתו, בסדר, חבר'ה, תעשה חומוס. זה האנשים שיודעים. רבותיי, אבל שבס קוידש, אסור, זה היה אש, ושבס עם הרב שלו, זה היה אש, זה בכי, בכי, שבת עם הרב, שבת קודש עם הרב, רבותיי. ידוע שרב חייקן, החזן של רב נחמן ברסלב, הוא לא יכל לשרוד, כן, בראש שנה הראשון, הוא לא ידע מה לעשות, הוא לא ידע מה לעשות. הוא הסתובב, אמרו לו מה קרה, הוא הסתובב. ועד שבסוף הוא נקלע לרב מרדכי מצ'רנוביל, הוא הגיע אליו. ואז הוא ביקש ממנו, תעשה טובה, רב מרדכי בטיש, לשב לראש השונה, הראשון, לראש שנה שבן אדם היה רגיל להיות רב נחמן ברסלב, ועכשיו הוא הלך למקום שהוא לא מכיר כביכול. אז רב מרדכי מצ'רנוביל ראה את רב חייקן, החזן של רב נחמן, אמר לו, תעשה ניגון. הם נוהגים לזה לנגן בברסלב, לניגון אשת חייל. הוא התחיל לנגן, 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 והרב אומר לו, תפסיק, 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 תפסיק. ולא מה קרה, אומר, הרב שלך, רב נחמן, היה לו מוכין דגדלות, שהוא יכל להחזיק בדבקות כל השיר הזה. אומר, אני מרגיש שאני בורח נשמתי, לא יכול להחזיק מעמד. והיה כזה שר יפה, רב חייקל, רב נחמן ברסלב אמר לרב חייקל, שאם אתה תקשיב לי, אתה תהיה חידוש, כמו שאני חידוש בעניין הדברות שלי, ככה אתה תהיה חידוש בעניין החזנות, ככה אמר לו. שידוע שיש תורה גדולה של רבי נחמן, מליקוטי מוהר"ן בתורה ג', כולם מכירים את העניין של החזן הכשר, הוא הנחיל לו את החזנות הכשרה כדבעי שזה בגדר נבואה. נו, ומה אני בא לומר? שאדם שקשור לרב, יתהפך העולם. רבי ישראל, כל זה אני עושה לכם המחשה להתחיל את העצות. יוסף הצדיק נעקר מיעקב אבינו. יעקב במרכבה, אכן יש הוויה במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. אכן יש השם במקום הזה ואנוכי, אז כתוב בספרים, מה זה ואנוכי? גם יעקב היה בכיסא הכבוד. דמות יעקב חקוקה בכיסא הכבוד, דמות דיוקנו של יעקב נמצאת למעלה. הוא אומר, ואנוכי, אנוכי, זה שאני נמצא למעלה, לא ידעתי. רבותיי, ללמוד עם בן אדם שנמצא בכיסא הכבוד, רבי ישראל, מי לא רוצה להיות בישיבה שראש ישיבה נמצא בכיסא הכבוד? הם עקרו את הרבי ישראל משיא הדובדבן, הדבש, הקצפת. בסדר, אין בעיה. קח אותו לבית מדרש של הבן ראובן. בסדר, נפטר אבא, יעקב חס וחלילה. קח אותו לראובן. אתה יודע מה? קח לנכד. קח לנכד, אחד הנכדים. לא, שום דבר. ויוסף הורד מצרימה. יוסף הצדיק יורד למצרים, רבי ישראל, הוא לא יורד לבן ולא לנכד. לא לבן של הרבה ולא לנכד של הרבה. יוסף הצדיק יורד למצרים. ואיך הוא יורד למצרים? כמו בעל חי, להבדיל. רש"י אומר, זרקו אותו כמה פעמים, מדנים, ישמעאלים, נמכר והלך. רבותיי, ואתם יודעים, כל הדרך הזאת הוא בוכה, כדור המדרש היה בוכה, הוא היה בוכה על אבא שלו, כי בן זקונים הוא לא. אדמו"ר מקריצ'נף אומר, מה הפשט בן זקונים הוא לא? יעקב לימד את יוסף הצדיק, והביא את יוסף הצדיק לכזאת דרגה ורמה, שיוסף הצדיק ידע בגיל הצעיר שלו, בן 17, מה שיעקב ידע בגיל שלו, המבוגר. שנאמר, כי בן זקונים הוא לא. מה שיעקב היה זקן, הוא לא, שהוא צעיר. כלומר, הגיע למדרגה, יעקב לימד את יוסף להיות מלאך. הוא לקח את הילד הצעיר הזה והעלה אותו לדרגה שלו. אתם יודעים, הגמרא אומרת שבכל אדם מתקנה חוץ מבנו ותלמידו. הבן, שיבוא, שאומרים שיהיה כמו אבא. מה אומר? יותר, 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 יותר. גם התלמיד, תלמיד שאתה גידלת, גם שהוא עולה מעליך, אתה שמח, למה? תגיד אולי. טיפוחי. פייסא יורד מהכל, לאן הוא הולך? נמכר להיות עבד. נמכר להיות עבד, והתורה הקדושה אומרת שהשם איתו. דרך אגב, בן זקונים הוא לא. כותב על תולדות אהרון בדברי אמונה. אומר, מה פשט? וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא. אומר, ישראל זה התירא. התורה אוהבת דבר אחד. מה התורה אוהבת? קדושה. ישראל זה התירא, יעקב זה התירא, ישראל שרית עם אלוהים ואנשים ותוכל. יעקב זה עמוד התורה. אהב את יוסף, מי זה יוסף? זה הברית, קודש. מכל בניו, דעו לכם, אדם שרוצה תורה, שמירת העיניים, זה מכל הבנים. זה הדבר הכי גדול שיש. כי בן זקונים הוא לא. מה זה רש"י אומר? בר חכים. כל החוכמה וכל התורה, בגלל מה? בגלל שמירת העיניים. לכן ישראל אהב את יוסף מכל בניו. לכן הוא למד איתו. למה? כי התורה והקדושה, זה הולך ביחד. תורה ושמירת העיניים זה אש. טוב, כל זה, והוא יוצא הלאה. אני אמרתי אולי עוד וורד קטן, כן? וישראל אהב את יוסף. מה פשט וישראל אהב את יוסף? מה זה ישראל? ישראל זה גדלס. ידוע, ארוחיים הקדוש אומר, הרבה פעמים כתוב שיעקב זה יעקב, וישראל זה ישראל, כן?
כן, ראינו שאברהם, לא יקרא יותר שמך אברהם אלא אברהם. אצל יעקב שהוא חליף לעשות לישראל, אין איסור לקרוא לו עוד פעם יעקב, למה? אז אוכל הקדוש מסביר שזה כביכול יעקב ישראל. יעקב היה שתי שמות, ובדי שאתה רוצה, תקרא, אין בעיה בכלל לקרוא. גם מסביר אוכל הקדוש, הוא אומר, שיעקב היה בקטנות המוחין, קראו לו יעקב. שיעקב היה בגדלס, קראו לו ישראל. אז אמרתי, את ישראל זה עומד לגדלס. מה ישראל? מה האדם שגדול בתורה אוהב? אהב את יוסף. שהרב שח עשה ניתוח בעיניים בגיל 96, שאלו אותו כבוד הרב, סעודת הודיה, אמר, אני עושה סעודת הודיה להשם, לא צריך רוגלחים, לא צריך שום דבר. אני מקבל קבלה לסיים את כל השס בעיון כמו בגיל 16, כך אמר. זה בן אדם בגיל 96, אבל הוא מוסיף עוד פעם בעיון. ישראל, אדם שהוא גדול, מה אוהב את יוסף? אוהב להוסיף, אוהב להוסיף. ישראל, אדם שהוא גדול, מה אהב את השם שלו? להוסיף עוד, להוסיף עוד, עוד תורה, ועוד משנה, ועוד שוכנו. זה ישראל, אהב את יוסף מכל בניו. הגדולי ישראל, היופי אצלם, שהם חוזרים לשולחן ערוך. רב חיים קניבסקי, אותו דבר, דפים, גמרא, פרקי משנה, עוד הפעם, וחי, ואוהב את זה, וואו, שמח שזה נגמר. זה ישראל אהב את יוסף מכל בניו. שלוש וורטים, תרשמו אותה. אני ממשיך, ומגיעים תכלס לעצה. רבותיי, שימו ראש איתי, ממש שאני אעשה את זה זריז, בעזר השם ידבר, השם ידבר לקוחות, שנעשה את זה ממותוצת, מבורר, לפנים. כמובן, ישר, כמו שצריך. דבר ראשון, דבר ראשון, זה הבסיס של כל יהודי בעולם. פעם יהודי, אחד המשגיחים הגדולים, בא לשאול את רב חצקל, מה לדבר עם בחורי ישיבה? מה לדבר איתם? אז הוא אמר לו, תגיד להם שיש בורא לעולם. אמר לו, כבוד רב, אני לא דורש בנווה הציצים. אני דורש בישיבות כמו פונוביץ', כמו מיר, ישיבות גדולות. אמר לו, תספר להם שיש בורא לעולם. תגיד לבחורי ישיבה. אמר לו, כבוד רב, זה צדיקים. זה בחורי ישיבה עוד של פעם, זוכרים את התמונות של בחורי ישיבה של פעם? אתה יודע, הסוודר עובר בירושה. היה סוודר עם טלאי, אתה מכנסה, אתה יודע, זה היה ברמודה אצל אח הגדול, זה עובר לקטן, ככה זה בירושה, מכנסה בבות. מה היה להם? רק תירה ותירה. אמר, דבר איתם על אמונה, תגיד להם שיש בורא לעולם, שיש בורא לעולם. כי הרבה פעמים בן אדם נמצא במשברים, וכל מיני אנפיל חשוכין דלא מאירין, ואינסטלטורין דלא צינורין, וקליפין דלא מנצלצין. למה? כי הוא לא יודע שהכל למעשה לטובה, הוא לא יודע. רבותיי, אתם מכירים את הסיפור על הגייבת של פונוביץ'? של חסד חזוני, סיפרתי לכם עליו. חסד חזוני, שהוא אמר לו, רבי, אני רוצה להקים ישיבה גדולה, ישיבה גדולה מאוד מאוד עם אלפי תלמידים, וגם שיהיה בית אבות, גם שיהיה קצת חסד. אמר לו החזוני, יש רגע, יש לך כסף לישיבה ואתה רוצה גם לבנות חסד? אמר לו, אין לי כסף, לא לזה ולא לזה. אבל תירה בלי חסד, נו באמת, זה לא ילך. הגמור שם בראש השון לדף י"ח עמוד א', שחייב תורה וחסד, גם הגמרא מסרת מאוד קטן דף ט' עמוד א', חייב שיהיה תורה וחסד, אי אפשר בלי זה. כשהוא יצא החוצה, אז החזוני שאמר לגבי, הוא זה בעל פנטזיה, זה בעל פנטזיה. אז הגבי אמר, משיגנר, אומר, לא משיגנר, למה אתה שומע משיגנר? אומר, התכוונתי, אומר מרן החזוני, שבעבוד השם, רק בעל פנטזיות יכול להצליח. הוא אמר, הגייבת של פונוביץ', לא כזה חתיך, אבל מזמן הסגרים, דמות יוקני חקוקה בפרצופך. ואנוכי ידעתי, בוא. רבי סי, הוא אמר הגייבת של פונוביץ', היו לי שתי ברירות, הוא איבד הרבה אנשים בשואה, הרבה מהמשפחה בשואה, המון. אמר, היה לי שתי ברירות, או להשתגע מהמצב, או לקחת את המצב איכשהו ולהרים אותו למעלה למעלה. רבי סי, וזה מה שאני אומר לכם עכשיו, לפני שאני אומר את היסוד, הראשון. זה הברירה. לא הולכת בלימוד, תשמע, יש לך שתי ברירות. או להתפוצץ, להתפוצץ ולקרוס. או לבנות עם טעם מוות בפה. וזה לא פעם ולא פעם הם, היה צדיקי עולם, הקראתי לכם פעם שבר אמונים. ועוד הרבה צדיקים, שהיה להם תקופות שהם למדו תורה עם טעם מרקה לענה. הבן אדם לא מצליח ללמוד. אומר רב אהרון ראטה, התפללתי להיות בלבד, פשוט. הרב אהרון ראטה, רבי ישראל, אתם יודעים מי זה רב אהרון ראטה? תקראו בספרים שלו, תראו מי זה הבן אדם. שזה ספר, אני משתדל מאוד לקרוא הרבה ספרי חסידות. זה ספר, שמה, איך שאתה קורא אתה מחזק? תראה את הקודש, שינה מהקצה להקצה, שהגיעו אליי פעם זוג ואומרת, כבוד הרב, בעלי וישר ברחוב, טק, טק, מזרח מערב, צופן דורם. אמרתי לה שילמד תראה את הקודש לידו, תלמד תראה את הקודש, הוא קיבל על עצמו, גבר. התקשרה אליי אחרי חודש, אמרתי, הרב, לא התכוונתי עד כדי כך. מה קרה? הוא לא מסתכל על אמא שלי. אפילו על חמותו הוא לא מסתכל. אמר לי, כבוד הרב, א', אין מה להסתכל, כבוד הרב, כן, מכוערת כמו הלילה, כן? ב', מה דעתך על א', ג', שיחקה בסרט, אם תראה תיבהלו, ד', על היסטר ועל הקטר, שש, קטן עליה. איי, מה דעתך על דלת? ואלף.
זה א', לא מסתכל, הוא אומר למה, כי הוא ראה שם ברבן רטה שהרמב״ם כותב שלא יסתכל אפילו על זקנה מקומטת ומכוערת, וזה חמודו. יש פה משהו אדיר. אמרתי גברת, עדיף שיהיה ככה, עדיף שלא יסתכל על זקנה מקומטת ומכוערת מאשר הנגדיל הזקנה, נגדיל המכוערת ונגדיל המקומטת. בסדר? בלי גימטריות. הבנתם רבי ישראל, תרת הקודש אש, הוא אומר, הייתי לומד תא מוות. לומד מרגיש מוות. אתם יודעים איזה שם ישמור יציל. עכשיו עוד פעם, אברכים ובחור ישיבה, כאילו זה החיים שלהם, בן אדם אין לו חשק ללמוד, אם אדם אין לו, אז מה הוא יעשה בחיים? אתה יודע, אדם שהולך לעבוד בעבודה, אתה יודע, הוא עובד עכשיו באיזה סופר. אז יש לו צרות בחיים, הוא עובד סתם לצורך העניין נתיב החסד, סתם לצורך הדוגמה. בלי שום קשר, שהוא מנהל נתיב החסד, הוא עובד נתיב החסד. יש לו צרות בחיים דוגמה, לא יסתדר עם חבר, לא יסתדר עם ילד, לא יסתדר עם הדוד. הוא בא לעבודה, משתחרר לו עסק, גברת לא לגעת גם בחלה, גברת, מסדר, אתה יודע, מסדר את העניינים. למה? עבודה מסיכת דעת, עבודה, אדם שהוא לא לומד, אז בטח שעדיף שיעבוד, למה? בטלה מביאה לידי שימות, גמרא בכתובות נ"ט, אוי ואבוי, אין כמו האבון של הבטלה, רחמנא ליצלן. ישנה באבות מלאה, יפה תורה עם דרך ארץ, שהגיעה שם שקרת אבון, וכל תורה שני במלאכה, סופה בטלה, וגוררת אבון, וכולי. אז אדם שרוצה ללמוד, והוא לא מצליח ללמוד, מה יעשה? מסכן, אותי, מה יעשה? התורה זה החיים שלנו, אבל אין חשק. אבל אין חשק. מי שמכיר את הכל אצלנו יודע, אצלנו ברוך השם, תודה רבה להשם יתברך, מה זה אש, מתמידים. לפני כמה זמן היה אצלי איזה אברך, השם ברוך השם המצב שלו מצוין היום, אבל הוא הגיע. מצאתי, יש לו זקן כזה גדול, ארוך, כיפה, שאתה בא שם על כל הראש, אתה יודע, מתוק מדבש, יושן עם מגבעת. חבל הזמן. יושן עם מגבעת, משבת הוא נרדם בתוך קיטל, חבל הזמן. כשהתחלתי עם המפעני, הוא אומר לי, הרב, אני אין לי חשק, לא, לא, אני... אמרתי לו, תשמע, אבל הוא מצליח. כמו שהוא צדיק, אף אחד לא מאמין שהוא מתבטל. עושה בכל לדעות אותו קצת תיקון הכללי, קצת החוק ישראל, קצת חומש, קצת קידוש, הבדלה, קצת ביוחול, קצת קידוש, הבדלה, מעסיק את עצמו קצת, קצת עלונים, מחלק את העלונים, מפרד את העולים, מוציא את העלונים, וכולי, ככה. ככה. בורר וכולי. הייתי איזה בריסקר אחד, הגיע לרב. אמר לו, רבי, אני לפעמים בצהריים, בשבת, הולך לגינה, ואשתי שם נעלמת לי. אני רוצה לחפש אותה בין כל הנשים שם, יש בעיה של בוירר? אמר לה, תלוי מי אוכל הפסולת. טוב. אם זה פסולת, זה בוירר. ככה יצא. כן, השם ישמור ויציל. הלאה. כן, עוד סיפר לי, זה לא קשור, אבל בגלל שזה אותו אחד סיפר, אז תגיד, כמו בגמרא. אמר, ביתן חום, אמר, כן. שיש פסמים, 400 שקל, אתה יודע, תוך דקה אתה לא מריח את הריח. אז הוא אמר שבגלל שיש קלמנטינה, 2 שקל, ואתה 48 שעות מריח את הריח. הפסמים האלה כנגד הקלמנטינה, זה הכלים שלו. פסע, אני חוזר שנייה אחת אלינו. לא מצליח ללמוד, הוא לא מצליח ללמוד. פסע, בן אדם, אז אני אגיד לכם משפט. משפט שהוא מהפכן, מהפכני המשפט הזה, מהפכני. אתה יודע למה אתה לא לומד? למה? תודה רבה לך לגמול, למה? הרב רדר, אל תגיד לי, עשו שמירת העיניים, הרגת אותנו, די. בעצם, יש לך, לא נרדמנו בלילה. די, מספיק. אני נותן לכם הפסקה עד השבועי, בפיצוצים. עד השבועי, בלי לדר. לא רוצים הפסקה? באמצע נעשה קצת תזכורות מהשיעורים. אבותיי, אתה יודע למה אתה לא לומד? כי זה רצון השם לבנות אותך. סליחה, מה יש לבנות אותי? זה לגדל בטטה. מה יש לבנות? זה נקרא לגדל בטטה. מה יש לבנות? זה לגדל בטטה. די, זה כזה, זה... להוריד את הדברים פה למייס הזה, ייקח לי עכשיו, ייקח לי, אני צריך לסדר את זה. מה אתה סדר? כוונה שהדברים יובנו. רבי ישראל, הרב גלינסקי מספר שאימא שלו הייתה אישה חכמה, קראו לה דבורה. והיו באות כל הנשים שם בליטה, איפה שהם היו גרים שם, ושואלות אותה על החדשות, היה להם חמש אחרי צהריים, באות כל האשכנזיות, ויושבו את זה, ועושים טרחצן, מרצן, קרחצן, טורסן, טרוכטן, וורטן, באבו אבו, טרוכטן, גרחלן, ככה מדברות ביניהם ככה בשפה מאוד יפה. אומר, ויום אחד הגיעה איזו אישה אחת תמימה, פולניה, רומניה, לא יודע, תמימה, והגיעה.
אתה יודע, כזה, עדינים כאלה, את האשכנזים, הנשים האשכנזיות, האימהות של פעם, זה הכל בעדינות, הם יראות את הילדים גם בעדינות, כן? אמרתי לכם פעם ההבדל בין אמא מרוקאית לאמא אשכנזיה. אמא אשכנזיה, שהיא מהירה לילד שלה, יוגב, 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 זה לא חינוכי, זה שלילי, יוגב, אתה רוצה שאמא תרים אליך את הכל, זה אשכנזיה. בוא נעבור למרוקאית, מוריס, אתה רוצה שאני ארים אליך פה את הכל? זה ההבדל בין הכל. לבין הכל. רבותיי, אז היה עיתון, עיתון של פעם, עיתון של ה... פלס, צייטון, צייטון. והיא ראתה שם אונייה, אבל הבעיה שהעיתון היה הפוך. היא אומרת לה, דבורה, דבורה צ'קה, דבורה. תגידי לי, איך את מקלפת את תפוחי האדמה? שיש פה ספינה שטובעת בים. היא אומרת לה, היא אומרת לה, ציונה, לא בגלל זה ציונה. ובצנה. ליד כיכר ג'חנון. מחלף לחוך. היא אמרה לה, גידל. או זה שווה, גידל. בלי עליו, גידל. שדענו, צ'אבן, נמאף. גידל. גידל. היא אמרה לה, גידל. בואי אני אקריא לך. בונים, בונים אונייה באנגליה. בונים אונייה. היא אומרת, כן, את פשוט לא, את העיתון את לא קוראה נכון. שתפריד את העיתון והכל בסדר. תפריד את העיתון והכל בסדר. רואי ורבותיי, יא יא יא. ואני לא אשכח על בשרי עברתי שהייתי ילד בבולוז'ין. היי היי היי, שאבא שלי אז עבד, עזב את בריסק. אז בעבודה שהוא עבד שם בברדר, אמא שלי בזמן הזה הייתה בקומרנה, עשתה צרת התעוררות. אז הלכתי לעבוד איתו בחופש הגדול, בין הזמנים, בוולוז'י. רב חיים שלח אותי. אמר לי שאני חייב קצת עולם העשייה, כי אני יותר מדי הייתי שגוע בלימוד. ואבא שלי עבד, בונדד, ומי זה אומר בונדד? מה זה בונדד? הכוונה זה שיש חברה גדולה, אז יש כאילו בונדד. בונדד הכוונה זה כמו סניף. אז שם יש סחורה, מקבלים סחורה, בחסנים של החברת ברודר, ברדר, של החשמל. אז אבא שלי היה אחראי על הסניף הזה. עכשיו יש שם מלגזות, הייתי ילד בן 15, בוולוז'ין. וחיפשתי את הזמן שאבא שלי לא יהיה, עליתי למלגזה. באתי לתת דוח. עכשיו רציתי לעוף עם המלגזה. נתתי דוח, אבל שכחתי שזה הפוך, שם, שם הדוח זה אחורה. אני לא מבין למה זה לא הולך, ואני קולט שמשהו זז. נתקעתי שם במזגנים, פאק, נפלו על זה, מזל שאני חי. דולה, דולה, דולה שירו שתתן את זה. הוא מחזיק את עצמו. אולי אצל ורל. אולי אצל ורל, ושמע, וואי, וואי, לא היה. מהשמיים לא העמיד אותו בניסיון שלא יכול לעמוד בו. שנייה, שנייה, ראית איך אתה... תותח. איי, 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 איי. טוב. מה הבעיה הייתה אצלי? לחצת. על הגז, זה לא נכון, צדיק. אתה נוסע אחורה, צדיק. אתה נוסע אחורה, בבא. גברת, האונייה לא טובעת. בונים כאן אונייה. עד כאן. בוא נעבור רגע למה שכתוב. רבי ישראל, יוסף הצדיק יורד למצרים. איזה מסכן, יו. זה נקרא בברסלב, לקחו לו את המוחין, אחי. הוא הולך בלי מוחין. חיפש מעיין במצרים. אין מוחין. אדם הולך בלי מוחין, מחפש את עצמו, אתה יודע. לא דיברתי באיזה ברסלב במקווה. אומר לי כבוד הרב, אני חודשיים לא התפללתי. מה אתה אומר, אתה עושה? אומר לו, רק מקווה, לא? מקווה. עושה תפילה אחת תפילין של יד, תפילה אחת תפילין של ראש, אחת למלכה, אחת לרבית, ואז... מה אתה אומר, שם היום, צלם, צילומים בטבע. מסכן, מסכן, במשבר רציני, בפאות וזה. לא מנה תפילין של חודשיים, לא מפה חודשיים. אבל ברבוק. מסכן, אנחנו אפשר לדון אנשים?
האדם בעל תשובה, בלי מוחין, כן, נגמר לו המוחין, נגמר לו המוחין. ככה זה נקרא אצלנו בשכונה. מה, אתם לא מכירים בחורי ישיבה? שהוא לא מתפלל? סדר א', ישן בעיון. סדר ב', ישן בבקיאות. סדר ג', עושה הכנה, חברותא של המנח. בטח. ראש ישיבת פריד של הקריות. לא מכירים מה אני, מחדש לכם חידושים? אתה לא מכיר את הבחור שמגיע ככה ב-6 בערב, זהו כאן? היה ארוחת ערב? איפה אוחזים? איפה אוחזים? איפה אוחזים? אוחזים בעוף. רבי ישראל, אדם שיש לו בלבולים והוא רוצה לשם ילבח, יוסף הצדיק זה המודד הכי גדול. נזרק משיא הקדושה לשיא התומה. שיא התומה. איי איי איי, אפשר חומש, אפשר חומש, אפשר חומש. אני יודע, אבל האותיות מחכימות. אין כמו בפנים. חומש חדש. חודש אסור מהתרא. אצלנו לא היה כאן. פנחס ראובן, שיהיה בריא. טוב, דיברת יפה, לפחות שלא לפחות נמצא את זה, שלא תספדי חוצה. איי, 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 רבי ישראל, אני רוצה לקרוא לכם, איך אפשר לקרוא, איך אפשר לקרוא. כאלה דברים גבוהים. מי יכול למצוא? שימו לב כמה. יוסף רד מצרימה, וכאילו פה תפעה סיריס פרוסה עד הבכים, איש מצרי. והיא אדוני את יוסף, ואיש מצליח. רבן תודתרון אומר, והיא השם את יוסף, והיא השם את יוסף. והיה עליו הוויה. הזוהר הקודש כותב פרשת פרשת פרשת, ויחי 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 ויחי. אומר הזוהר שאדם שומר על הברית קודש, יש עליו הוויה. אומר גם הגויים, ברוב שיוסף היה יוסף, הצד הקדושה, והיא השם את יוסף, איש מצליח. והיא בבית אדוני במצרי. מה פשט? הוא אומר, זה הקדות של יוסף, שהיה השם הוויה עליו גם בבית אדוניו המצרי. זאת אומרת, הוא נפל, מיגרא רמא לבירא עמיקתא ותראה. וירא אדוניו כי אדוני איתו. איך? אדוניו רואה השם איתו? מי זה אדוניו? פוטיפר. רבותיי? אתם יודעים מה רש"י כותב על הפוטיפרה? אתם מכירים את הרש"י פוטיפרה? תסתכלו ברש"י פוטיפרה. הוא רצה להתחתן עם יוסף. להתחתן כאילו. עם יוסף. זה היה חונדול מארץ החונדולים, הנקניק הזה. זה רואה שם השם. אומר התולדותרון, מרוב שיוסף היה קדוש במצרים, אפילו הבהמות והחיות והאנשים שכמו ביד אחד ראו את השם השם היה כך. כל אשר הוא עושה, השם מצליח. וימצא יוסף חן בעיניו, וישרת אותו ויפקידו על ביתו. כל אשר יש לו נתן בידו. שימו לב עכשיו, ויהי מאז יפקיד אותו בביתו ועל כל אשר יש לו, ויברך השם את בית המצרים בגלל יוסף, ויהי ברכיו, ועבד השם בכל אשר יש לו בבית ובשדה. זאת אומרת, יוסף גם בירך להם את הכל, בטומאה, בא הקדוש, מברך להם את הכל. עכשיו, הוא אומר שם יסוד מספר דרכי תשובה. אומר דרכי תשובה, שאדם שיש לו הצלחה בחיים, יש לו גם ניסיונות. מקנים בו, מתגרה בו עין הרע, והוא אומר שכל הגדול מחברו, זה ידוע, זה רש"י מפורסם, כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו, אני מילי במילי, במילי, דעריות. כל הגדול מחברו, כמובן זה בהשגות, כן, כאילו זה לא הראיות פשט, כמו שיש לבן אדם בהמה, אז יש לרב גדול, או לאיזה גדול ישראל. בדרגה שלהם, זאת אומרת, כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו, בהראיות. ולכן יוסף הצדיק, כמה שיותר מצא חן, וכמה שיותר הוא ביטל את הקליפה של מצרים שהתבטלו אליו, הוא אומר, הוא קיבל יותר ניסיונות. ויעזוב, עד כדי כך הוא ביטל אותם, ויעזוב כל אשר יש לו ביד יוסף. אומר, יוסף ביטל את הקליפה לגמרי, ולא ידע איתו מאומה, כי עם הלחם אשר הוא אוכל. ויהי יוסף יפה תואר ויפה מראה. שאם הגיע מגם חורדם, חורדי סרדם. אף שישי מגם יוסף יפה תואר ויפה מראה מלכה חושקל. אני מסביר ביידיש. מה הקשר
ויוסף יפה תואר ויפה מראה. זה תמצות של הפרסי. מה נכנס כאן עכשיו יפה? קצת מוריד את הטון, כן, בגלל הרמקול, אני לא מוריד את הרמקול, אני מוריד את הטון טיפה. עד שתגיע המשטרה. זהו. רבותיי, מה הולך פה? אני חייב פה שקט מוחלט, חבר'ה, צריכים להוריד פה את הבמבה. איי, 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 חבר אלי רטה, מאור עינינו, קודש הקודשים. הוא היה אגר בפסט. לא בפס, זה במרוקו. בפס, אמרו, כן, לגוב ראיתי, כן? בפס, הוא לא היה שם, הוא גם לא רצה להיות שם. חבר אלי רטה היה בפסט. שנולדתי. ורב אהרון רטה אמר לנכדים שלו, לנינים שלו, לחתנים שלו, שאז היה לו עבודה עם שמירת העיניים, כי המקווה היה רחוק מהבית במשך שעה. כל השעה, לא שעה חזור. והרבה לא יוותר על המקווה. יש פה איזה משפט. הוא אומר, אבל יותר ממה שהתקדשתי על ידי המקווה, התקדשתי בשמירת העיניים בדרך ובחזרה מהמקווה. זאת אומרת, יותר מהמקווה, זה הניסיונות, ואני שומר, והוא אמר, אדם עובר רחוב גדול עם שמירת העיניים, כאילו סיים מסכת בבא בתרא, מסכת גדולה. אדם עובר רחוב קטן, כאילו סיימת מגילה, חגיגה. ועם הבית העלמין, כאילו סיימת מועד קטן. בייסאי, תשמעו טוב, תשמעו, אני אומר לכם פה עכשיו. אומר הדרכי תשובה, וככה מסביר אותו התולדות אהרון, זה נמצא בישן. בספר, ישן, בישן, לא בחדש, אולי זה מסתום גם בחדש, מכניסים שם וורטים בחדש, זה נקרא דברי אמונה. אומר, בגלל שיעזוב אשר כל אשר יש לו, על ידי הצלחה מגיעים הניסיונות, אבל יוסף הצדיק, עם כל הניסיונות שלו נשאר קדוש, מה הראיה? אומר הזוהר, מה אומר הזוהר רבי ישראל? מה אומר הזוהר? אתם זוכרים את הדבר שאמרתי לכם שנה שעברה, הם פה במקום אחר? שראה ינקב את יוסף עם הילדים, הוא אומר, חאור פניך לא פיללתי, ואתה הראני אלוהים גם את זריך. יש גמורה בשבס, שהגמורה אומרת שאדם שנופל בעריות, חולה במחלת הדרוקן, שכל כולו נראה חולה ועומד למות. אומרת הגמרא, מה התקנה שלו שיחלים? ישתה כוס של עקרים. מה זה כוס של עקרים? כוס שבן אדם נהיה בריא, אבל נהיה עקר. לא יכול להביא ילדים. אומר יעקב ליוסף, אחרי שהוא ראה אותו במצרים, ראו פניך שאני רואה את הפנים כאלה יפות עמכן, לא פיללתי, אתה נקי מהעריות, אתה קודש קודשים. היי, מה תגיד, אולי שתית כוס של עקרים? ואתה הראה לי אלוהים גם את זריך, לא יכול להיות. יוסף הצדיק, נקי זך. רבותיי, בוא נבין. יוסף הצדיק נקי וזך בשיא הנפילס. בשיא הנפילה הוא נשאר נקי. בשיא הנפילה בן אדם נשאר זך וטהור. עכשיו מובן. ויעזוב כל אשר יש ביד יוסף, ולא ידע איתו מאומה. אשר הוא אוכל, יוסף הצדיק ביטל את הכל, מלא היה לו מלא ניסיונות. אבל ויהי יוסף יפה תואר ויפה מראה. לכן התורה מדגישה שהוא היה יפה. למה? הוא היה שמור בברית קודש. התורה מדגישה שהוא שמר על העיניים, היה לו מלא ניסיונות. מלא. ויעזוב אדוניו בידו, הכל היה שלו, כמה ניסיונות היה לו, אבל עם כל הניסיונות, מה הוא נשאר? יפה תואר ויפה מראה. עדיין הקדושה והחן שכתוב בזוהר שאדם שומר על העיניים, נשאר על יוסף הצדיק. למה? כי יוסף הצדיק ידע, אני נפלתי למקום שנפלתי, והושלחתי למקום שהושלחתי. לי זה נראה ירידה, אבל יוסף הצדיק והשם עמו, עם הקודש ברוך הוא איתי, האונייה לא טובעת, אלא בונים אונייה באנגליה. ירידה זה לא טביעה, ירידה זה בונים כאן אונייה באנגליה. והנה אנחנו נקרא בהמשך הפרשה, נמשיך הלאה בפרשיות, יוסף הוא המשביר לכל עם הארץ, יושב השליט בכל ארץ מצרים, הוא המשביר לכל עם הארץ, רבותיי, יוסף הצדיק, השלה הקדוש, ויש פירוש השלה על התורה, מכירים שלה על התורה? פרשיות. וישב, מקץ, ויגש, ביחד, אין פרשה, למה? אז ראיתי הסבר יפה, אומרים על הרב הקדוש, הרב הקדוש, הרב הקדוש, הרב הקדוש.
אחד הדמורים שכחתי מה השם שלו, שהיה למדן, אחד הדמורים שדיבר על הבדלות שלו, הרב רומי צאנז, רומי צאנז, רומי צאנז, לא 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 גור, לא גור, איך? אולי סוכנו צ'וב, אולי סוכנו צ'וב, אבני נזר, הוא אומר, שהוא היה לומד בבא בתרא, זה רק בתנאי אחד, שיש לו זמן ללמוד במכה מכף ג' עד קוף כף ג', עד קוף כף א', למה? כי בדף כף ג' בבא בתרא כתוב שהוציאו את רבי ירמיה מבית המדרש. הוא אומר, רגע, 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 אני יכול לעזוב את הגמורה של רבי ירמיה בחוץ, וכתוב שם בקוף כף א' שרבי ירמיה חזר. הוא אומר, עד שהוא לא חוזר, אני לא עוזר את הגמורה הזאת. לכן השלה הקדוש לא היה רצה לסגור את החומש, שיהיה וישב, ויש ביקץ, ויש ויגש. עד שיוסף הצדיק לא מלך, הוא נפל, נכון? הוא ירד, נכון? עד שאני לא רואה פה את הישועה, עד שאני לא רואה שהאונייה לא טובה, אלא היא צמחה, לא עוזב כאן את העניינים, אחי. כאילו, עזבו את האחי רגע. לא עוזב את העניינים. מנץ'. תאריך. הבנתם? הבנו את היסוד הראשון? אני מתרגם את זה. תפילות, פחות או יותר, אני רוצה לדבר משהו מילה לבוחרים הצעירים, אולי גם לאברכים. יש הרבה כאלה שסובלים בעיות רגשיות ויש כאלה גם נפשיות, לא חולי נפש או לא זה, פחדים, חרדות, אולי אני אמות. אולי אני אמות. למה שאתה מות? לא יודע. אולי אני יכולה, למה שתהיה חולה? לא יודע. מי אמר שלא? כן, מי אמר שכן, אבל מי אמר שלא? יש לך חזקת בריא? לא יודע. יש כאלה, והם סובלים מזה, רבותיי. והאמת, לא מיני ולא מקצתי. יצר לא רוצה את המות, לא תמות. תחיה עד 200 שנה, אכפת לו? האמת, הגמרא אומרת שהוא מבקש להמיתו, כן, אבל זה לא הקטע שלו עכשיו. הקטע שלו עכשיו זה אל תלמד בינתיים. תהיה שקוע בצרות שלך, אל תלמד בינתיים, תהיה שקוע. אז סיפרתי לכם אצל רב חיים רבי מורי ורבי היה איזה אחד שפחד למות. רב חיים אמר, נשמה, מה קרה? מה יש? רב חיים פחד למות, מה זה תמות? תמות, זה כיף, עולים למעלה, נשרפים קצת בגיהנום, בקדושה, סמי חמוד עם זבם, והשגות, ואם בגן עדן בכלל, סטייקים, על האש, תראה את מרן! אז מרן אחר, כן. אמר לו, מה רב? אומר, כן, אתה פוחד למות, למה אתה מאיים? תמות. התשובה ליטאית. אתה יודע, אחד על ראשי, ראשי ואני פוחד למות. למה לפחות? תעשה דין מי זה. הרי גם שאתה חי אתה בגדר מת, אז תמות. תתפויצץ. כפויץ באוויר. הלאה. מה אתה פוחד למות? אני רק רוצה להגיד לכם משפט, לכל אלה שפוחדים מהגיהנום. הגיהנום יותר טוב מפה. שלא יהיה לכם טעויות. כשאדם עולה למעלה, הוא שוכח מהעולם הזה. תסתכלו בספרים, אני לא אומר סתם. רבי נתן ברסלב כותב שאם יגידו לבן אדם, או שאתה יורד למטה עוד פעם, או גיהנום, קפוץ לגיהנום, אחי. קפוץ לגיהנום, תנור ראשון, אחי. כנס, שב על הפלטה. זה יותר טוב מהעולם הזה. קפוץ לגיהנום. תשמע, גם לא אמר רבותיי, ישראל, תלמיד חכם אחר, תלמיד חכם לא בגיהנום. יש דברים אחרים, אבל אין אור של גיהנום שולטת בהם. זה גמרא. זה גמרא, ירובעם בן נבט. לא תופס את העל ואש. גמרא פרק חלק, נפש חיים שער ד', תראו שם מה הוא כותב. לא, תשמע, אני בוחד, אולי אני אמות. למה שתמות? לא היה לי חבר מת. בסדר, חבר שלך מת, אתה לא מת. לא, אולי. איזה דמיונות ושטויות, איך עולה, אולי, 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 ידידי היקר, אין עוד מלבד אורי, תן לו להעניק את העולם, לך השם אלוקנו, אין עוד מלבד אורי, לבד, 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 זהו, נגמר, נגמר רק לבד. עכשיו תראו, איזו מתיקות, אדירה, אדירה ונפלאה. יש, באדם שנכנס למשבר, מה קורה לו? הוא שוכח, ברוב שהוא תקוע בצרה שלו, אין לו כלום, הוא אוכל, הוא לא נהנה. הוא אוכל? עכשיו הוא אוכל מלא, למה? מה דיכאון? הוא נושא... עכשיו יש לי בדיכאון. הוא אוכל גם דברים שלא קשורים לאכילה. גם דברים שלא אכילים, כמו כפיל דפיש, הוא אוכל דברים כאלה גם.
גם דברים שלא אוכלים אותם בדרך כלל בני אדם. אוכל? רבותיי, זה כבר צוחק, כן? אני אוכל כפי זה משקל. אוכל, אוכל. אתה צופר, מה, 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 כן, אוכל כפי זה משקל. אתה מצליח לאוכל את זה? אני אוכל את זה. אתה אוכל, ברור, כן. אני גם אוכל. לא, אני אוכל יותר כאילו. לא? טוב, נעשה תחרות אחרי זה. ואיסאי, הוא לא נהנה מהאוכל. מגיע תפילה, הוא לא בתפילה, למה? כי יש לו צרה. הוא פוחד למות. מגיע לימוד תורה, הוא לא יכול לצדר א', למה? כי הוא פוחד למות. 80 שנה הוא פוחד למות. הוא קובר את האנשים, קובר את אמא שלו, את אשתו, את הילדים, הוא עוד חי. מגיע, הוא פוחד למות. לא רוצה למות גם. נכדים מתחיינים, סבא, לך. תשחרר ירושה, תורך ציבור, די, תשחרר. לא מת. אני עוד חי, חי, חי. זה השיר של בלץ. אירוויזיון שלה. פשוט אומר. הנה היסוד הראשון. ככה חיים במצרים, ככה מתבודדים כל היצרים והדמיון הזה, הבלבולים לדעת. זה נראה לך נפילה, ידידי יקר. זאת לא נפילה, זו אך ורק עלייה. ותדע לך, ידידי, הקדוש ברוך הוא מזמן לך את הכל, קודם כל, כל יהודי שיש לו ירידה, הישועה שלו כבר מוכנה מראש. יש את הישועה, יוסף הצדיק, שירד למצרים, שמה מוכנה מראש, מה ראיה? איזה אורחת הגיע אליו? שמע אליו, שמה הם מוכרים? מה הם מוכרים? בסמים, תגידי, מי מוכר בתרשי? מי מוכר בסמים שמה? כל הבחור, שם ישמור, בורסקי, ג'יפה, כן, של הגמרא, שכולם מראו בקיאות נפלאה. כן, מי? מי? רבותיי, הישועה כבר מוכנה, הנה הבאנו לך את זה, וגם במצרים, חכה לך ידי אחד, קורא לו פוטיפר, אתה תהיה סו קצת, גם בכלא, יש לך שר את הבית שם, שר הזה, טטטה, הכל מסודר. הישועה מוכנה, אתם יודעים, היה פעם דין תורה, דין תורה, דין תורה, איפה זה היה? זה מופיע בשו"ת מרש"ם, גם שלמה קוגר, גם המר"ש קלוגר, נשאר על זה, מופיע בשו"ת מרש"ם. השאלה הייתה כזאת, שימו לב טוב. היה גוי אחד, שקרא למושל היהודי, אמר לו בוא לכאן, אמר לו מה? מה שמה טוב, אנחנו, הצבא שלנו צריכים לעשות אימונים במחוז של היהודים, לכן כל יהודי ייקח לבית חייל או שתיים, רוסי. תארו לכם משפחה בבני ברק, משפחת זמבולובסקי, פתאום יגיע להם יבגני קזנצצוב. מביאים לו לאכול מה שהם אוכלים, קרקר, קטשופ וזה, מה זה זה? אפילו לא קינוח. מה זה האוכל שהם אוכלים? פירה, מה הם אוכלים ביום חול? כאילו פירה, כמה שערות של עוף של שבת שנשאר? פירה עם שערות. זה מעדן. אתם יודעים רבותיי, ועכשיו גוי, יש בנות צעירות בבית, וזה גוי הראל, איזה פחד, עכשיו זה לא אחד, שתיים. רבותיי, הגיע לעיירה, בוכים, בוכים, טוב, כל החסידים והליטווק יושבים ביחד, הספרדים לא היה שם. כל החסידים והליטווי יושבים ביניהם. מה עושים? מה עושים? מה עושים? אז החסידים אמרו, מה עושים לך רבה? יש רבה. מה שהרבה יגיד עשה? היה רבה קדוש, מה? הלידים עשו כאילו, רבה. הוא לומד. הוא לומד. אבל, אתה יודעים, שהצרה, יאללה, רבה רבה, שיהיה רבה, העיקר שהעיקר תתבטל לגזרה. הרבה הסתכל, עשה ככה, אמר זה, אמר להם, אני רואה שאם אתם נותנים כסף כך וכך, בעזרת השם, לא תצטרכו לתת כסף לזה, הם עשו חשבון, שיתנו פדיון לרבה, זה יהיה להם יותר זול מאשר כל האוכל שיצטרכו להכיל את יבגני קזנצצוב וחבריו, סשה בורקוב וכולי. אז הם באו ואמרו, טוב, כל אחד ייתן את הפדיון. עכשיו, הליטאים עשו פדיון. פדיון. משה רבנו עשה פדיון. מה, יהושע משכן את הסנדלים? מה, מה היה? מה היה להם במדבר? פדיון. אבל רוצים להציל את הגזרה, אז הם עשו הסכם, הליטאים. אנחנו נעשה פדיון. אבל עם תנאי בני גד ובני ראובן.
שאם יש הצולה, הכסף של הרבה. זה לא בהצלחה. שלקח את הכסף של הילדים שלי, בתשבר. רציתי לקרות להם בגרביים, בתת של הגרביים, גרביים, אבל לא משנה. אבל אם אין גזרה, הכסף בחזרה. עשיתי מן להם בעיה שהכסף בחזרה. הוא פותח את הכיס, יש להם כיסים, יש להם 7 כיסים בחליפה. וגם בבס, 8 כיסים. אחד לכיסם, אחד למזלג. דיל מיתרה מקיגל בין השמשות. לא לקח, אבל קלק, לקח. אתה יודע, כמו אתה של השוטרים. עשו הסכם, באמת, קרא משה לגוי למשה ליהודי, שמע, לא מתאים לנו השטח באמת, בוטלה גזרה, ברוך תהיה. קיצור, הוא בא להירה, הרבה שלנו הכי קדוש בעולם, ביטל את הגזרה, אחי. עלית וקוברים, רגע, רגע, רגע. מי אמר שזה מהרבה? אני אגיד לך מתי לצחוק. אני אגיד לך מתי לצחוק. זה ככה? זה היא. ככה יודע. זה זה זה. הלאה. הלאה. טוב. מה עשה אחד המשתוי קיקים? אין דחו יפרים. הלך לבדוק את הסטנסל, את הסטנסל של המושל. את הכתב יד, מתי התבטל? ומה התברר? שהגזרה בכלל בוטלה שבועיים לפני שהרי הלכו לרבה. שבועיים לפני שהלכו לרבה, מזמן התבטל הגזרה. הגזרה התבטלה מזמן. אלא מה? בסדר, הרי משחק אותה עם הבדיון יפה, מה שנקרא בלשון הפוסקים, פוקס. למה זה פוקס? יש להגיד? פוקס, לא פוקס, כן? הלך לו, גילו. זה מילה ספרדית כזאת. של הפרינגים. לא של פרגל ולא של ברגל ולא של שמרגל. זה דרגת של הסדר הזה. הלך בפוקס. רוצים את הכסף חזרה? חסידים אומרים, לא. הרבה צפה ברוח קוינצ'וי. הרבה צפה ברוח קוינצ'וי שהגזרה תתבטל עכשיו. נכון זה השבועיים קודם, אבל הפדיון שחרר את הפתק. טוב, זה באמת דין ודברים. הלכו לדין טרץ על שלמה קלוגר, וזה כתוב בשו"ת מרשם. זה מופיע בשו"ת מרשם. אמר להם, טוב, אני אדע... מחר תשובה, אמרו לו כבוד הרב, אבל רק הדלתאים, כבוד הרב, עם מקורות, כן? עם מקורות, עם מקורות. מה לו, חבר'ה, תנ"ך מקובל עליכם? אמרו לו, התנ"ך הוא ישיבש. יש שם חקירות במלאכי. כן, התנ"ך ישיבש, כן. דוד המלך היה עם ארון ברית השם. קרה מה שקרה עם פרץ עוזה. דוד המלך העביר, כן, אחרי המלאכים, קרים למלאכים, זה סיפור בקצרה. דוד המלך העביר את הארון הזה מהפחד לאן? לבית עובד אדום הגיתי. ועובד אדום הגיתי, ויברך אלוקים את בית אדום הגיתי מארון ברית השם. כתוב עוד בגמרא בחגיגה רב"ט עמוד א'. רבותיי, אומרת הגמרא, במה התברך? גמרא, יבמות, סמ"ג עמוד א'. בירך את חמות, מי זה חמות? לא חמות, מי זה חמות? אשתו! אשתו של עובד אדום הגיתי, כלותיה ובנותיה ילדו 6 בקרס. ביום אחד נולדו זונדל, נחמן, לייבי, יצחוק, אבנר, מוישי, וזה רק אחד, כל אחד 6 שמות, כפול 6. זה 36. זאת מהתעודת זהות אמרה ממשרד הפנים, אין לי מקום באקסל, תכתבו בקלסרים, במילא אתם לא מתגייסים. אין מה לרשום אתכם במדינה. רבותיי, תראה איזה וורד אמר להם, אמר שם, כמה זמן
כמה זמן היה אהרון אצל עובד אדום הגיטי? כמה זמן הוא? 3 חודשים. כמה זמן לוקח ללדת? 9 מקוטעין, 7, נכון? רגע, אם זה היה 3 חודשים, אז הישועה מתי התחילה? לפני. מכאן רואים שגם שהישועה התחילה לפני, זה קשור למהלך של הנס של אהרון ברית השם, כי בגלל שהקדוש ברוך ידע שאהרון ברית השם יגיע לבית עובד אדום הגיטי, אז בגלל זה הקדוש ברוך הוא בירך את הבית של עובד אדום הגיטי, כי הוא ידע שאהרון ברית השם יגיע אליו. אז תראה מכאן שגם שישועה באה קודם, אז מה הדין בקאי גבלה? זה תופס, אוכל. יש שם קושייה על זה, כי כתוב בירושלמי, הרב גליצקי מביא, כתוב בירושלמי שהם היו יולדות בחודש 2, מאז שהגיע אהרון ברית השם, תוך חודש ילדו 2 ילדים בריאים, בוכרים, חזק, כן. איפה לנגירי? לנגירי זה, הם לא אוכלים בצלחת, אוכלים במגש. לנגירי! זה החבר'ה של החודשיים, של החודש, 2, ויש את החבר'ה של 3 חודשים, איכשהו נולד, ואם לא קרנף. קרנף לטף, קרנף לטף. זה יפה. זה טוב, זה לוקח את זה להרצאות, את הקרנף לטף הזה. קרנף לטף, נולד תינוק. איפה מטרנה שלי? מביא לו מטרנה, לא זה! זה תינוק אשכנזי! תביאו פה! אני אבנה את זה, בסדר, פה בביומר אני עושה את החומר, אנחנו נעבוד על זאת. רבי ישי, אז יש קושייה. אז רואים מכאן שאתו 3 חודשים, אז הישועה לא הייתה קודם. אבל הוא אמר לו, אל תתקרר, יש לי גמורה אחרת. גמרא, מסכת, כתובות, דף סמך זין עמוד ב'. מה כתוב בגמרא? כתוב בגמורה, הגיע אני לרובה. בא אליו, זה אני. דופק בדלת, לא יודע אם הדף של הרבנים, זה חתימה, אף אחד לא מסתכל בחתימה, זה חתימה של רבנים לפני קום המדינה, הרב נפטר 70 שנה קודם, איך הוא מכיר את התינוק? אתה יודע, עכשיו, לפעמים לא שמים לב, שימו לב מה הם אומרים, רבותיי, החתן מתחתן. מסכן, אין לו דירה להשכרה, למכירה כבר יש לו, כן? אין לו דירה להשכרה, כן? דירה שלו כבר יש לו, כן? וחסר מנות, מה מנות? 10 שקל מנה, מה יש מנות? מוהב לך אוכל, תאכלו ארטיק, יותר טוב. לא, יש עניין שיהיה צורה של סלטים, לא חייב שיהיה סלטים, משהו. אירוע בלי אף אחד שהולך לאיכילוב, זה לא אירוע. זה הפניה למיון לפחות. אל תדע, תרם גם טוב. זה היה תרם מקרב. טוב, בא אני. בא לרבה, אמר לו, כן, שיבי גיא, אמר לו, אוכל. חולק, חול אדם. רב הלך, הביא לו אוכל. לא יודע מה היה שם, עיראקים שם, בובידי, מה היה? הביא לו קובות. אמר לו, מה זה? אמר לו, מכילה, אני לא אוכל זה. מה אתה רוצה? מה אמר שם הגמורה? תרנגול מפודם, זה לא היה בוכרי, בוכרי לא אוכל תרנגול גם שהוא מת. תרנגול מפודם ויין. אמר לו, אופלק. טוב שאתה לא רוצה צ'ונט ו... איך זה נקרא שם? שלייקס, שלייקס. צלחת אחת, 550 שקל. אבל טעים. אמר לו, אתה לא דואג לתורך הציבור? מה אתה ככה בא ומבקש כאילו אסדו ומבקש כאילו שפונג'ר אחי? תקנה פה צ'ון של בני ברק, שהבשר, אתה יודע, זה גם מסטיק. יש לך בשר בתור, הנה, בשר לליסה, זה טוב, זה בריא. גם אם יש לך חור בשיניים, זה סתימה זמנית. אם תמצא את הבשר בצ'ון בבני ברק, כן? עושים מבצע, מי שמוצא בשר מקבל שבוע הבא עוד שועית. טוב,
סגור. פתאום באה אחות של רובה שלא ראתה אותו שנים על גבי שנים. 20 ומשהו שנה. היא באה עם התמים, מה הביאה? תרנגולת. ריאה היא, דה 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 דה. מה זה, מה קרה לי ביבה? מה זה, רובה, מה זה שלפניי? אומר, נהניתי לך, אומר, רשי, דיברתי יותר מדי. לך יכול, שלך. הבנתי שהקודש ברוך הוא מזמן לך. רבי ישי, אחות של רובה באה לפני, פשוט הקודש ברוך הוא יודע שבן אדם צריך לקבל את זה. הנה, לפני, הכל מוכן לפני. בא לבקש, נכון, הבן אדם בדרגה של אמונה, הכל מזומן לו מראש. היה יהודי בבני ברק. הגיע לגיל 28, לא התחתן. בסוף, עם מי התחתן? שכנה שלו מהבניין, בת 26. הם לא חשבו על השידוך הזה. פתאום בגיל 28, מישהו אמר, רגע, יש פה שכנה, ואולי נעשה שתי משפחות טובות. הם נשואים עם ילדים היום, ברוך השם. מה קרה? הישועה מוכנה. אפילו יש מה דבר רגיע, הישועה כבר מוכנה. הישועה מוכנה, לכל אחד מאיתנו הישועה כבר מוכנה, רבי ישראל. זה היסוד של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, הישועה מוכנה לו, הכל מוכן מראש. יש לכם כוח? יש לכם כוח? ממש, אני אעשה את זה תוך 10 דקות. יש לכם כוח? 10 דקות זמניות, אבל יש לדעת שזה יהיה 10 דקות. שלב א' עברנו, זה שלב ב'. אז אני רוצה להתחיל את הדרשה ברשותכם. מה למדנו היום? מה למדנו? מישהו יכול לסכם לי מה למדנו במשפט אחד? שאם עובר עליך משהו, לא משנה מה, זה המצב עכשיו, תחיה את המצב. תחיה את המצב, זה מה שלמדנו. אני רוצה שתשימו ראש טוב עכשיו, אני רוצה, איך אומרים, שזרתי כבר את המהלך, אבל אני רוצה ללטש אותו ולחדד אותו עם הקשר של חנוכה. למדנו היום רבי ישי, שאדם צריך לחיות עם המצב. יש לך בעיה, זה לא מפתיע צריך להפריע לך בלימוד. יש לך בעיה שאתה פוחד מאיזה משהו שלא יסתדר לך בחיים, או שאתה לא נשוי, מה זה קשור לסדר א'? זה שיש לך בעיה, מי שקרה פעם באלון, כתבה עליי איזו אישה אחת תשובה, כתבה לי שאלה שבעלה ממרר לה את החיים, ולוקח לה את הכסף וכו', וזה, והם לא מסתדרים, והיא כל הזמן בדיכאון ובוכה. הבאתי שם תשובה, מי אמר שאת צריכה לבכות? זה המצב בסדר, תחי את החיים שלך, את עובדת, יש לך כסף, בינתיים אי אפשר להתגרש, כן, ולא יודע אם זה גם דעת תורה להתגרש, אבל לא משנה, דיברת, שמחה, מה, את לא אוכלת, מה, את לא שותה, מה, נס קפה לא טעים, מה, אין, יש טסטר צ'ויזר, יש בטעם מוקה, יש בטעם וני, לא כתבי על זה, כן, אני מפרט לכם באחרונים, יש, חבל על הזמן, יש, מה, יש בקופיקס, יש חבל על הזמן, אייס קפה מוגיות, יש את הרוגל אחרי זה עם השקידים, חבל על הזמן, אתה הולך, אוכל ארוחת צהריים טובה, מה, ארוחת ערב טובה, יש לך ילדים קטנים וחמודים, לנחת מהם, סיבור, מה, את לא שמעת אליהם, סיבור, אדם שיש לו צרות, הוא לא מסתכל מה יש לו. חזל אומרים, אין אדם מת, וחצי תאוותו בידו, מה זאת אומרת? חצי תאווה כן יש לו. ברור שהוא מסתכל על החצי השני, גם מה שיש לו ביד לא נמצא. כך אומר הקומר לבכה לברכה. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו, גם מה שיש בידו זה לא בידו, למה? הוא כל הזמן מסתכל מה יש הלאה. רבי ישי, תהנו מהחיים, תהנה מהקיים, הגיע חנוכה, איזה אורות, לא, אבל לא מסתדר, אני לא נשוי, תגיד לי, החונדול, מה זה קשור שאתה לא נשוי? מה זה קשור לסופגני השמן? הסופגני כאילו משמינה. תהנה, תלמד, תרבית שטייגן, לא, אני לא יכול להרבית שטייגן, למה? מי אומר, אני לא יודע מה יהיה, יש לי הורים בעייתיים, לא רוצים אותם בשידוכים, יש לי מפגרת, ואבא שלי גם עם כיתה טיפולית בגיל 5, יש לו עד היום מנגנת עם גורדיון, רוח נושבת, קרירה, בסדר, בסדר, הוא דפוק, בסדר, בסדר. יכול להיות שגם אתה, הקלה יש את האבא דפוק, מה זה יהיה אחלה חתונה, חבל הזמן. הביאו אותם בכלום. רבי ישי, למדנו היום, תפסיק לדאוג. תהנה מהקיים. ותתמודד עם הקיים, ותפתח את הקיים. זה היסוד שלמדנו. אם זה לא יהיה ברור, אני לא יכול להמשיך. זה ברור לנו? זה ברור, רבי ישי? זה ברור. אני כתבתי לאישה הזאת, בתשובה בפקס, שאין שום, וזה אני אומר את זה לכל אחד, אין שום דבר בעולם שמצדיק להפריע לרב גלייזר בשיעור. ואין שום דבר בעולם שמצדיק, זה דבר השני, פחות חשוב מהדבר הראשון, ואין שום דבר בעולם שמצדיק להפריע לנו במצב רוח טוב. ואני רוצה להגיד לכם, מדרש. כתוב במדרש? ממולח טהור קודש. אומר המדרש, מי זה ממולח טהור קודש? מי זה? זה תלמיד חוכם. אם אתה רוצה לדעת מי תלמיד חוכם, זה אחד שהוא ממולח, ואחד שממולח, איזה וורט, הוא טהור. פשט במדרש. מה זה ממולח? פשט, חריף. לא, אומר המדרש, מה זה ממולח? כמו הקדרה. אכלתם פעם
אוכל בלי תבלינים, אחינו אשכנזים? כן. ספרדי יכול לאכול את המרק האשכנזי, רבותיי? אולי שהוא בבית חולים ואשפוז. לא בנורמה, רק בטיפול נמרץ. עכשיו, גם אשכנזים יש להם תבלין, מלח, מלח ומים. זה, זה יצא מלח מים, זה המרק של אשכנזים, מלח מים, מלח מים. זה המרק של אשכנזים, ככה יצא. ירדו פה עם הרבה השראות חדשות, כן. אוכל בלי תבלינים, יאכל תפל בלי מלח. אי אפשר. אני היה לי דוד, אוכל ביצה, שם אר של מלח עליה. אתה אוכל את זה, אתה עובר ישר אשפוזיון. שיש מלח זה טוב. מה זה מלח? מלח זה טעים. אומר המדרש, ככה מסבירים. אתה רוצה לדעת מי תלמיד חוכם? מישהו מבסוט. תמיד הוא טעים, כיף לידו. יש אחד שיש לו תורה, אבל מה זה? שהוא עוד פעם יהיה החופר הזה. וקודם דרכתי עליך. אתה מוכן? אז אתה מוכן? קם לך? תשחרר אותי, אחי. תשחרר אותי שמה מוכן, אם תמשיך לחפור לא מוכן. לא, עכשיו תגיד שאתה מוכן גם על זה, שאתה מגיד לחפור גם על זה. זה לא יגמר. תלמיד חוכם זה משהו נעים. לא חייב להיות כאילו זורם בשיא הזרימה. אתה יודע, חמוד כזה, נהנה מהחיים, נהנה, בא, מתקלח. כיף להיות בחברתו, איזה כיף. זורם, כיף לנסוע איתו, כיף. תקשר אליי ראש כולל. הרב גלזר, אני שמעתי שיש לך כולל ואני רוצה לדון איתך בדיני טיול עם האברכים. טוב. זו השאלה שיש לי לשאול, דיני טיול לאברכים. כשאתה הולך עם האברכים שלך לטיול, אתה גם שחק איתם כדורגל, כדורסל וזה? כי אמר לי זה אברך שבבריכה שיחקת איתם כדור אף. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? מה? יחשבן את הכדור? מה לעשות? נהנים ואוכלים איתם וצוחקים איתם וזורמים איתם. כן, מה? כן, שבים עם האברכים. מה, אני אכנס עם עניבה ויפרק למים כאילו? שמעתם איזה חקירה בדין המים? תגיד, אם הבריכה הייתה מקווה, היא לא המקווה! עכשיו תהנה! זה יקיע בכוח. בסדר הוא לא לומד. מה הדין אם זה היה עכשיו? לך, לך, לך. אפשר, כן, אפשר, אפשר, אם זה בא ברוח טובה, כן. קיצור. יש גם נוסעים לי טיול, בא לחבר שלו, נלמד בדרך, בסדר? תאכל לו את המוח. תאכל לו את המוח מגאה עד איקאה בצפת. עכשיו הוא מדבר עם הנהג קצת ומשתחרר שיר וזה, הוא אומר, טוב, עזוב אותה עכשיו, בואי, אנחנו יודעים. יש פתרון לאנשים כאלה. פתח את החלון. לא בנסיעה מהירה, שהוא לא ימות. שייפצע. שיהיה לו זמן לחשוב על מה הוא עשה. אז יחשבן את כל הגמרא, שאתה יודע, עד שהוא ישתחרר. אבל די, אתם יודעים שאני בחור נעים, בחור טוב, אני מניסיון אומר לכם, היה לי אחד כזה שעשה לי ככה טיול שלם, עד היום אני מברך אותו. מי שברך. לא, אני אוהב אותו באמת, אבל שיהיה בריא. יש אנשים שאין להם את ההבחנה של טקט, לא עומדו בטקט. לפעמים אני רואה בכולל, שיושב בכולל, אני מתפלל, אחרי התפילה באים שואלים שאלות. בסדר, שאלות בהלכה, זה... טוב. אחרי אני מתפלל, סוגר את העניינים, זה שתיים מקרא, מטרה הזו של היום. לפני שאני מתחיל עם החברותה, אני רוצה לטעום משהו. הם קולטים שאני לא לומד, כאילו. זה הזמן לבוא לדבר עם הרב. עכשיו, מה אני אוכל? גרוגרות של רבי צדוק. אתה רואה אני אוכל, עכשיו אני בדרך כלל אוכל או קרקרים, אני אספר לכם, או קרקרים, שכתבו אחרי 120 בספר שלי, או קרקרים, או פחיות אורז עם קוטג' שנים, מה שלמדתי מהרב בן ציון.
נכנסים לך בתוך הקוטג'. לא יודע, הם שואלים שאלה ודבר. כך. אין טקט. בן אדם אוכל. אפשר להפריע לך? אתה אפילו מדבר צבי, זה... זה עושה לו גרה. לך. אין טקט. יש אנשים בלי טקט, אין מה לעשות. זה מושרש בראש. אין טקט. טוב. נמורית ההשחזה. זה תלמיד חוכם ממולך תאור קודש. כיף איתו, כיף איתו, שמח. כמו גדרה ממותקת. כיף. אברך שאין לו שלום בית, צריך לעשות חשבון נפש. או שאשתו בעייתית מאוד, זה ייתכן, צריך הרב. או שאם היא נורמלית, אז תבדוק למה לא נחמד לה איתך. למה? חינוך הילדים. ילדים שלא אוהבים את אבא שלהם, לא אוהבים להיות איתי באבא שלהם, לא נהנים מאבא שלהם. אמר לי אחד, שאבא שלי יוצא איתנו, אז הוא אמר לי, אבא יבטיח שאם הם ילמדו, זה הוא קחת אותם להפלגה. הוא אומר, באנו להפלגה, הוא מתחילת ההפלגה עד הסוף, הוא בסדרת ישרים. הוא לא יסגר בהפלגה. זה טוב, אנחנו גם בעד בסדרת ישרים. ועכשיו הילדים צריכים אותך עכשיו. עכשיו הילדים צריכים אותך. עכשיו זה חיבוקים, זה נשיקות, זה לדבר איתם, זה להסתרבק איתם, לצחוק איתם. חלל שבת אחת, שיתקיימו שבתות הרבה. הולכים, באים, מטיילים, חיים יפים, תהנה מהקיים, הלאה. זה תלמיד חוכם. שממולך טהור קודש, רבותיי, כשאתה מתחוכם במצב רוח טוב, זה לא אומר שהוא תלמיד חוכם זורם, זה רב זורם, זה תלמיד חוכם, לא. מה המוידד? זה תנאי בתלמיד חוכם. זה תנאי בתלמיד חוכם, שיהיה שמח, ויהיה זורם, ויהיה בכיף. לא אמרתי עכשיו זורם בשיא הזרימה, לא צריך לזה, אבל תהיה כיף, נעים, כן. יש צרות, יש בעיות, אבל בן אדם זורם. אוי, תעתי לה, עם כל הבעיות. עכשיו נגיע לפיינצ'ליין. קושייה של המסייב יוסף תפרשיין, מכירים? קושייה שכואב השפתיים כבר להגיד אותה, נכון? אז אני לא אגיד את הקושייה. לא מכיר את הקושייה של המסייב? למה 8 ימים ולא 7? הרי ביום הראשון היה נס, סגור. זה לא בך, זה בית יוסף, לא בצורות צריכים. הלאה. תירוצים. בית יוסף תרץ, חילקו את הזה, נשאר בשם, חילקו את הזה לזה, אז כל יום היה נס, חילקו את השם לכל הפחיות, או שנשאר בפח, או שנשאר בקנים אחרי שהם מסגור, שלוש תירוצים של בית יוסף. יש כמה תירוצים של האחרונים שקשורים ליסוד שאמרנו, לכן אני אגיד את המושב. התז, התז מביא מהזוהר הקודש לגבי השונמית. מה אמר לה? יש לך משהו בבית? יש לך משהו בבית? יש לך? היא אומרת, כן, מה יש לי? מה יש לי? קצת שמן. זה פה לא היינו. קצת שמן, תביא את זה, והתברך. אומר הזוהר, שאין הברכה שורה אלא על דבר קיים. זאת אומרת, הפך השמן הראשון, כך אומר התז, הפך השמן הראשון, הפך השמן הראשון, זה לא היה סתם דבר, אומר, איך הגיע הנס של כל שבעת הימים, מהפך השמן הראשון, אז גם מהפך השמן הראשון הוא היה הנס בעצמו, כי אם הוא לא היה, לא היה הנס, לכן היום הראשון, כך אומר התז. אומר הכתב ספר להעביר היה לתז מהפיוט. יבנים יבנים נקבצו עליי, הזי בימי חשמנים, פרצו פרצו חמוס בגדליי, נאי נידי נדה נדה נדה. ומינו ישר קנקנים, אומר תב ספר, מנותר קנקנים נעשה נס לשושנים. ולכן החכמים הבינו את היסוד של התז, בני בינה, אלה שלומדים טוב, שמכירים את התז הזה, ימי שמונה קבוע, הם קבוע 8 ולא 7. אך, תז. אף לבפלה. זה תז. יש רב חיים בריסק, משהו משהו. רב חיים בריסק שואל, איך יוצאים בתוך חובה בדלוקה? הרי זה שמן של נס. שמן של נס. מחדש רב חיים, הנס לא היה בכמות. הנס היה באיכות. השמן נשאר אותו דבר.
אבל האיכות שלו הייתה חזקה. כי אם לא, אם היה בכמות, אז זה בעיה. והראיה באמת, באמת ראיה, שכתוב בספרים הקדושים, כתוב בירושלמי, שהשונמית, השמן שלה היה פטור מהמעשרות. למה? כי זה שנס. אין מעשרות על נס. אז אם אין מעשרות על נס, אז גם לא יוצאים בתוך הבא בהדלקה. אלא מה? השמן זה אותו שמן. לא בכמות, באיכוס. הוא השתבח באיכוס שלו. ממילא גם ביום הראשון. למה? כי האיכות הייתה גם ביום הראשון. לכן גם ביום הראשון זה נס, רב חיים. האיכות. את הרב חיים בריסק הזה, זה השיעור שלנו, תכף אני אסביר. יש ספר שנקרא... איפה הדפים שלי? אני רוצה סתם להגיד שמות, ואז שאני לא אגיד לו שאני מוציא שמות לסיפורים. אתם מרשים. קומץ למנחה. קומץ למנחה. הוא אומר ככה. מה במעשה שהיה? אומר שמה, רבנו קולי פרפורי, מעשה שהיה באחד שהלך ביער, והיה לו 8 שקים של זהובים. 8 שקים הללו. נגנבו לו 7 מהם על ידי גנבים, באו כמה גנבים, גנבו לו. טוב. הוא לקח את השק הזה שנשאר לו את הכסף, שכר כמה יבגני כזה צאצאו וחבריו, לרדוף אחרי זה, ואמר להם שבעזרת השם יביא להם מעשרות. שכר יבגני כזה צאצאו ואמר לגבאי שבעזרת השם יתברך, אם ימצאו את העבודה, אני אביא לך מעשרות. ומצאו את העבודה, תפסו את הגנבים, יחזרו את כל השיבת העסקי של הזובים. עכשיו הוא עושה להם מייסרס, מה עושה להם מייסרס? כמה מייסרס? הוא עושה להם השיבה זובים, אמרו לו, בחילה. יש פה 8 עסקים, אמר לה, כן, אבל בשק השמיני אף אחד לא נגע. אמרו לו, אתה צודק שאף אחד לא נגע. אבל אם לא היה לך את השק השמיני, לא היה לך כסף לזכור את יבגני קזנצצוב. אז בעצם חלק מהשבע עסקים שחזרו זה גם השק השמיני, אז הכל בסדר. אז זה כביכול בסיסר, זה הנר הראשון. אם לא היה ברוך השורה עליו, לא היה גם את ההמשך. התפארת שלום אומר, אדומסק אומר יסוד אדיר. הוא אומר, אז אדומי סביים הראשון זה לא היה נס, זה היה הכנה לנס. ובחסידס הרי הכנה זה כמו מצווה, לכן גם 8 ימים. וזה היה בני בינה, בני בינה אומר זה חסידים. חסידים יודעים שהחונה זה חלק מהמצווה, לכן זה 8 ימים. זה חסידי אבל, לפני כן, מה למדנו? חנוכה זה לא צריך להוסיף דברים. חנוכה לא צריכים להוסיף שמן. מה העבודה של חנוכה? ליהנות מפח השמן הטהור הקטן. יש לך מה לעשות בחיים. יש לך מה ליהנות גם. גם בגשמי וגם ברוחני. תפסיק להסתכל על הצידי צדדים. שים לעצמך מטרה, אני רוצה לדעת התורה סוף סוף. אני רוצה לדעת ש"ס. אני רוצה לדעת שולחן ערוך. אני רוצה להיות בעל תפילה כמו שצריך עם השגות בתפילה. אני רוצה להגיע שאני פותח את הסידור, אני מרגיש קרבת השם. אני קרבת אלוקים לי טוב, איי איי איי. לי זה 40, כן, 40 יום שניתנה תרא. אז כתוב שאדם שמתפלל טוב, הגמרא בשבת זאת אומרת, זה בא ביחד עם התרא, כמו שלמדנו שבוע שעבר, ויהב את רחל מלאה, רחל הייתה בחינת תורה, ולאה הייתה תפילה. איך אפשר לאהוב את רחל לתורה מלאה, לידי התפילה, הכל ביחד. קרבת אלוהים לי טוב, אדם שמבקש מהשם, ריבונו של עולם, חנוכה, לא צריך להוסיף את הקיים, אני יכול לנצל עכשיו. עכשיו, תמיד שמגיעים אליי בלבטים שרוצים את אברכים, אני אומר, רגע, אתה לומד עכשיו בערב, כמה אתה לומד? שעה, תעשה שעתיים, תעשה 3, תהנה מהקיים קודם. שתראה שאתה מצליח בקיים, תמשיך הלאה, עוד טיפה ועוד טיפה. רבי ישראל, זה חנוכה, אין משברים. כל נפילה זה העלייה, הנפילה עצמה שהאונייה שוקעת, זה בונים אונייה אחרת, בונים לך אונייה. מה שעליך לעשות זה לשחזר את הקיים, את האיכות. מהיום הראשון הקטן הזה, הפך השמן הקטן, נעשה נס גדול השושנים. שנזכה רבי ישראל כולנו, להתקדש ולהתאר, ללמוד וללמד, להתאר בהחלט בימי החנוכה הקדושים והטהורים, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. יום שלישי רבותיי מסיבת חנוכה אצלנו, איש חנוכה אצלנו באברבנאל 48, ויום שלישי, שבת רגילה, 90 שיעורים כרגיל, הכל רגיל בסייעתא דשמיא, נעשה עול מלכות שמיים וקדיש, עזרא השם ברך. חיים טובים, יישר כוח גדול. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני אלוהים, אדוני אלוהים. אדוני אלוהים, אדוני אלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך ללווה. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך ללווה.
לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. אביך עיני בקשה מעצה, הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ויקח ריבה לתורצות שנאמר. אדוני החפץ למען תזכו יקדים תורם, וידירית גדל ונתגדל, שומר הבא. אמן. ועל מה דיבה כירותי וימליך מורדי עצר בגלל וגרם, משיחי. אמן. נכון ובכל מוכרי לכל בית ישראל בהגלה, ואתם הכירים בירו, אמן. אמן. והשתבח והתבר והתרומה והתנשא והתהדר והתעלה והתעלל שבת הקודשה בריחו ואלם וכברתה שיר הדף ורדם לחמדת אמירן בעלמה ואמרו אמן. אוי על ישראל ועל הבנן ועל תלמידו והכל תלמידי תלמידו נסכים מועידה כדשתה דיבת רעדן ודיבו כל אדר ואדר אלן על כל הלון חינם וחיסה וחמד ידם הרשמיה והרב אמרו אמן. שלום הרבה משווה החיים וסבבה משווה ונחמה וסבבה ופועה וגולה זו הברה ורווח ועצה נכון עמו ישראל ואמרו אמן. שאה שלום הרבה וחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. יוונים יוונים נקבצו עליי אהזי מימך שמעני ופרצו חומוס מגדלי וטימו את כל השמענים כאן כהנים נעשה נס נשושנים בנבינה ימי שמונה קבו שירו רנבנים בנבינה אוי קבו שירו רנה אוי יוון יוונים נקבצו עליי אוי עזה הייתי מחשמנים אוי פרצו פרצו חומס מגדליי מתים רועץ כל השבח עוד פעם אוי יוון יוונים נקבצו עליי עזה הייתי מחשמנים אוי פרצו פרצו חומס מגדליי אוי מתים רועץ היי יובילו יסר כאן כאן